היום אנחנו מתחילים סוף סוף לצלול באופן רשמי לפלטפורמות הדיגיטליות, וזה נכון שהנושא של היחידה הוא מדיה, אבל שימו לב על מה אנחנו הולכים לדבר היום, והשער של המצגת אמור ככה לרמוז לכם שאנחנו הולכים לדבר היום על שיח במדיה החברתית, ואני לא יודע אם יכול להיות טיימינג יותר קריטי מהתקופה הזאת להבנה של שיח במדיה החברתית, כי אני בטוח שאתם כולכם מודעים לזה שהמדינה הזאת פשוט נקרעת לגזרים מבפנים כרגע. אני לא, אתם יודעים, אני לא מסתיר את דעתי הפוליטית, מי שעוקב אחרי בפרופיל שלי יודע אותה, אבל פה בכיתה אני לא מייצג שום צד. אני רק אומר לזה, שאני מודע לזה שכולם קרועים וכולם נלחמים וכולם מודאגים. וזה הלך רוח כללי במדינה שכולם שותפים לו, פלוס כעס, פחד, שנאה, המון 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 רגשות מאוד מאוד קשים. ואני לא נכנס לסיבות כי אתם כולכם מבינים אותם, אבל זה משפיע באופן מאוד מאוד קיצוני על המדיה, והמדיה משפיעה באופן מאוד מאוד קיצוני על השיח מחוצה. והמערכת יחסים הזאת בין המדיה למציאות היא משהו שהייתי מאוד מאוד שמח שתתחילו להבחין בו, כי א', יש פער מאוד גדול בין איך שדברים נראים במדיה לבין איך שהם נראים במציאות, וב', כי אתם תצטרכו לאורך הזמן להרגיש יותר ויותר ויותר את החיבור הזה בין מה שאתם עושים על המסך לאיך אנשים מגיבים לזה באמת בפועל בחיים. עכשיו, זה נכון שפוליטיקה ופרסום הם שני תחומים שונים, אבל הכלים שהם משתמשים בהם הם אותם כלים. זאת אומרת, מבחינת איך בנוי מסר משכנע, מבחינת איך פונים לקהל, מבחינת איך משיגים מטרות, כל מה שפוליטיקה עושה, פרסום עושה, כל מה שפרסום עושה, פוליטיקה עושה, אבל ההבדל היחיד שבין פרסום לפוליטיקה זה שבפרסום מלקרוא את המסר, אנחנו בדרך כלל יכולים נורא בקלות להבין מה המטרה, ואף אחד לא מתאמץ יותר מדי להסתיר אותה, כי המטרה היא בדרך כלל למכור, וכולם יודעים שפרסום פה בשביל למכור לנו בסופו של דבר דברים. בפוליטיקה הרבה יותר מסובך ולפעמים בלתי אפשרי לזהות את המטרה האמיתית מאחורי המסר. כי יכול להיות שיש עכשיו שלט שתלוי באלון, והכיתוב עליו, או התמונה שלו, או שניהם מסעירים עכשיו את כל המדינה, וכולם מדברים על זה, וכולכם ראיתם צילומי מסך שזה רצים בוואטסאפ ובפייסבוק ובאינסטגרם ובטוויטר ובכל מקום אפשרי, וזה נראה כאילו מישהו נורא רוצה להכעיס קבוצה מאוד מאוד מסוימת באוכלוסייה, לא משנה איזו, וכל המטרה של השלט הזה, ואף אחד לא ידע מזה, זה שהוא נתלה מראש אסטרטגית מול בניין משרדים שיש בו בן אדם מאוד ספציפי שיושב במשרד מאוד ספציפי שמהחלון שלו רואים את השלט הזה, והוא אמור לחיות עם ההרגשה שכל המדינה מדברת עכשיו על הנושא הזה, וזה אמור להפעיל עליו לחץ, לקבל איזושהי החלטה שהשיח הציבורי לא משפיע עליה ישירות, אבל עצם קיום השיח משפיע עליה. זאת אומרת שהאנשים שמדברים כרגע במדיה לא יכולים באמת להשפיע על הבן אדם הזה לכאן או לכאן, אבל עצם זה שהנושא כרגע בכותרות גורם לבן אדם הזה לקבל החלטה. אז זאת פוליטיקה. פוליטיקה לא תמיד מראה את האג'נדה, מה שנקרא, על השרבולים, וזה הרבה פעמים נורא נוח לקפוץ למסקנות, והאמת היא ש... אם פרסום לא משחק פייר, אז פוליטיקה משחקת הכי לא פייר. אין יותר לא פייר מפוליטיקה. ואז זה לא רק בישראל, זה בכל העולם. זה משחק מלוכלך של השפעה וכוח. ואתם כולכם פה יושבים ומבינים שאם אנחנו רוצים בסופו של דבר לשכנע אנשים להוציא את הכסף שלהם, להעביר את הכרטיס אשראי שלהם בקופה, זה התנהגות שאפשר למדוד אותה בפועל. גם בפוליטיקה את המטרות אפשר למדוד בפועל. גם בפוליטיקה אפשר למדוד אחוז מצביעים, אחוז מתייצבים, אחוז מפגינים, כל הדברים האלה נמדדים, והכל אפשר לכוון ואפשר למדוד, ולכן אסטרטגיה פוליטית היא אסטרטגיה הרבה הרבה יותר מורכבת, בדרך כלל מאסטרטגיה פרסומית, כי היא דורשת הסתכלות על רבדים שרוב הציבור אפילו לא מודע אליה. זאת אומרת, ממש ממש בצורה קיצונית. אז היום אנחנו הולכים לדבר על שיח במדיה, ונכון להיום בישראל
פלטפורמת השיח הטקסטואלי הגדולה ביותר היא פייסבוק, נכון? עכשיו, כבר עכשיו אני בא לאמת אותנו עם שמועות, סטריאוטיפים, קונספציות ואמירות שנאמרות לגבי פייסבוק באופן כללי על ידי המון המון בעלי אינטרסים ואנשים תמימים שלא יודעים שהם מהדהדים אמירות של בעלי אינטרסים, כמו למשל פייסבוק זה של הזקנים, הצעירים לא בפייסבוק, פייסבוק זאת פלטפורמה מטה, היא פלטפורמה גוססת, אז תקשיבו לי עכשיו ותקשיבו לי. טוב, שטויות במיץ עגבניות על כל הארבעה. לא נכון, לא נכון, לא נכון, לא נכון ולא נכון. ממש ככה. עובדתית נתונית, אין היום בישראל שיחת שיח, זירת שיח, כמו פייסבוק, כולם נמצאים שם חוץ מאולי הממש ממש ממש צעירים, זאת אומרת בני הנוער האלה שבעיקר תמצאו אותם בטיק טוק ובאינסטגרם, ובמקומות שיכול להיות שלא שמעתם עליהם, כמו טוויץ' ודיסקורד, אבל זה רוב המדינה נמצאת בפייסבוק, בגלל שכשרוצים לדבר על נושא מסוים וכשרוצים לראות על מה כולם מדברים, נכנסים לפייסבוק. ויש, יש גם את טוויטר, ויש גם את פרדס, פרדס עכשיו, לא, לא יכולתם למצוא שם יותר מעצמם, פרדס. קשה לי. קשה לי יותר עם הישראלים שאומרים טרדס. זה בעיה. טוויטר ותרדס הן שתי פלטפורמות שיח גם כן, אבל אני רוצה שתשימו לב רגע משהו מאוד מעניין לגבי טוויטר, בזמן שיש קצת התעוררות וקצת יותר כניסה של ישראלים לטוויטר, אין עדיין באופן רשמי מספר גולשים ישראלים בטוויטר. טוויטר לא מפרסמת אותו. למה טוויטר לא מפרסמת אותו? כי מה שקורה זה שטוויטר יודעת, אפרופו אסטרטגיה, תראו, אני מתחיל לטפטף לכם דברים שאנחנו נדבר עליהם בהמשך. טוויטר יודעת שאם היא תציג את מספר המשתמשים, יציגו אחוזים של משתמשים ברשתות, ברשתות בישראל, והיא תצא מאוד מאוד קטנה. אז היא מעדיפה לא להיספר בכלל מאשר לצאת מה שנקרא חלשה, כי אין לה סיכוי לעמוד ביחס לפייסבוק, אינסטגרם, טיק טוק וכולי, שיכולות להציג מספרים ולאחוזים אחרים לגמרי, ומה שקורה זה שרוב הישראלים, איפה הם רואים את טיק טוק, את טוויטר? בחדשות. ובצילומי מסך בפייסבוק. ככה, ממש ככה. עכשיו, זה בגלל שטוויטר בישראל היא בעיקר פלטפורמה של פוליטיקאים ואנשי תקשורת וגופי תקשורת, והציבור הרחב לא נכנס לטוויטר כי הוא לא מצא את עצמו שם, ואת האמת, אני מבין אותם. באמת לא מעניין. שוב, הרשת הבינלאומית טוויטר מכילה הכל כמו בפייסבוק, אבל האופי שלה מאוד מאוד שונה, ובואו נעמוד רגע על ההבדלים באופי בין טוויטר ורשתות אחרות לפייסבוק. אז תראו רגע משהו מעניין, בואו נתחיל להסתכל על האפיון הזה, כי אנחנו מדברים על מדיה, אוקיי? וכשאנחנו מדברים על מדיה, אנחנו מסתכלים על טוויטר, ואם אתם רוצים לפתוח חשבון בטוויטר, מה אתם צריכים לעשות? איך אתם נרשמים? אתם יכולים גם דרך פייסבוק, אתם יכולים דרך גוגל, אבל אתם חייבים. האם השם שלכם בטוויטר חייב להיות השם האמיתי שלכם? האם התמונה חייבת להיות התמונה האמיתית? לא. אז כבר אתם רואים פה משהו מאוד מאוד שונה מפייסבוק. כי בפייסבוק אנחנו כולנו התרגלנו שמי שמדבר איתנו זה אנשים אמיתיים. נכון שיש פייקים, אבל הקונצנזוס בפלטפורמה זה בן אדם שמופיע עם השם ושם המשפחה שלו ותמונה שלו, של הפנים שלו, שאמורה להראות איך הוא נראה, וזה מחובר לפרופיל אישי עם כל הפרטים האישיים שלו. זאת אומרת, בטוויטר זה ממש לא ככה. אתה יכול להיות כינוי, אתה יכול להיות אנונימי, אתה יכול לפתוח טוויטר סתם ולהתחיל לקשקש, ואף אחד לא דורש ממך להזדהות, כי זה לא המנטליות בתוך הפלטפורמה. ויש המון חשבונות טוויטר מאוד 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 פופולריים, שאף אחד לא יודע מי עומד מאחוריהם. וזה בסדר גמור עם האנשים שגולשים בפלטפורמה הזאת, אין להם שום בעיה. אני לא יודע לגבי טרדס בגלל שטרדס זה של מטה וההרשמה עליו היא דרך אינסטגרם, אבל גם אינסטגרם היא כזאת. גם באינסטגרם אתם לא חייבים שהשם שלכם יופיע בתור הפרופיל שלכם, נכון? מי מכם פה באינסטגרם? אוקיי? כמה מכם השם שלכם זה בדיוק השם שלכם בפייסבוק? אף אחד, נכון? בעיה. וגם התמונת פרופיל באינסטגרם אותה בעיה. אז תשימו לב כבר להבדלים בין הרשתות ואיך תוכן מתקבל ואיך אנחנו רגילים להתייחס לתוכן. עכשיו יש עוד הבדל מאוד מאוד משמעותי בין פייסבוק ולינקדאין
וכל שאר הרשתות האחרות שלצורך העניין זה טוויטר, טרדס, אינסטגרם, טיק טוק ויוטיוב. אני שם אותם בכוונה בשתי קבוצות. מי יגיד לי מה החלוקה לקבוצות? מה יש בפייסבוק ולינקדאין שאין בכל המקומות האחרים מבחינת התנהגות גולשים, מבחינת איך שאתם מתנהלים בפלטפורמה? הרשמתם עכשיו לכל אחת מהרשתות האלה. אוקיי? מה ההבדל? בכל מקרה אינגייג'מנט, אבל אני אשאל אתכם ככה. מה שמופיע בפיד? אם אתם, מה יופיע לך בפיד? אם עשית פולו בפייסבוק, גם דברים, גם אנשים או דברים שלא. תלך רגע לפולו הזה, תישאר שנייה שם. תשימו לב רגע משהו. בפייסבוק, בקשת חברות היא הדדית, גם בלינקדאין. אוקיי? כדי שמישהו יופיע לך בניוזפיד, ואתה תוכל לשלוח לך לעבודות פרטיות, אתה חייב להיות חבר. ויש מגבלת כמות חברים עד 5,000. למה? כי פייסבוק החליטה, אין איזה שום סיבה הגיונית, אבל יש מגבלת חברים, ולעומת זאת, בכל הרשתות האחרות, שזה אינסטגרם, טוויטר, טיק טוק, יוטיוב וטוויטר, זה מעקב חד כיווני. זאת אומרת שאם אתם עכשיו נרשמים, ואתם בעצמכם לא יצרני תוכן בפלטפורמה, אין סיבה לעקוב אחריכם בחזרה. אתם יכולים לעקוב אחרי מי שאתם רוצים, אבל אין סיבה שהוא יחזיר לכם עוקב. ותשימו לב איך הלינגו משתנה בין פלטפורמה לפלטפורמה, שפה אני אומר להחזיר עוקב, ותשימו לב איך זה נשמע. זה לא לעשות עוקב, זה להחזיר עוקב, לעומת הצעת חברות דו-כיוונית שמאשרים אותה, וזהו, הדברים האלה פשוט נפטרים. עכשיו, הדברים האלה הם מאוד מאוד משמעותיים לגבי איזה סוג של תוכן אנשים מצפים לפגוש בפלטפורמה, ואיך הם מגיבים לתוכן בפלטפורמה. כי אם אני עכשיו נכנס לניוזפיד שלי בפייסבוק, ואני מצפה שאני אראה בו חברים שלי, ואנשים שאני מכיר, ובני משפחה שלי, אני נכנס במנטליות אחת. ואם אני נכנס עכשיו לטוויטר, ואני עוקב אחריו, ואני עוקב בו בעיקר אחרי פוליטיקאים וגופי תקשורת, אז אני נכנס בהרגשה אחרת לגמרי. עכשיו, מה שקורה עם עסקים, זה שהרבה מהם חושבים שהם צריכים להיות בכל זירה שנפתחת. ופה אני רוצה לעצור את המחשבה שלנו ולשאול אתכם שאלה. אתם כולכם, יש לכם בטלפון כרגע את האפליקציה של פייסבוק, כן? יש לכם את האפליקציה של יוטיוב, יופי. יש לכם אינסטגרם? יופי. יש לכם וואטסאפ? יופי. יש לכם טוויטר? לא. כן. אוקיי? יופי. יש לכם טיק טוק? אוקיי? כן, לא משתמשים. בסדר. זאת בדיוק הנקודה שלי. אתם רשומים בכולם. עכשיו תראו רגע משהו, ואני מזכיר לכם את הכלי הכי חשוב, הראשון שלימדתי אתכם, כובע הצרכן. אתם לא משתמשים בכל הרשתות באותה צורה ובאותה מידה, נכון? זאת אומרת, האחוזים שאתם נכנסים לכל רשת ורשת הם שונים, כל אחד והעדפות שלו, כל אחד מוצא את הרשת שיותר נעימה לו, שיותר נוחה לו, שהחברים שלו או התכנים שבאמת הוא אוהב נמצאים שם, ושם אנחנו נמצאים את רוב זמננו, אבל זה לא אומר שאנחנו לא משתמשים ברשתות האחרות. עכשיו, יש מין נטייה כזאת לבעלי עסקים לחשוב שהאנשים שגולשים בטוויטר לא גולשים באינסטגרם, ולא גולשים בפייסבוק, ולא גולשים ביוטיוב, ולא גולשים בטיק טוק, והם כאילו בהרגשה שהם צריכים לדברר את עצמם, את העסק שלהם, לכל האנשים השונים האלה בפלטפורמות השונות. הם שוכחים שהם בעצמם נמצאים בכל הפלטפורמות האלה, פשוט באחוז שונה. עכשיו, עסק שמתחיל את הדרך שלו במדיה חברתית, מבין מהר מאוד שיש אין סוף זירות. אין סוף זירות, כי כשבתחילת הדרך בשנת 2007, כשפייסבוק וטוויטר יצאו לעולם, סוף 2006, יצאו לעולם, כולם רצו פתאום שיהיה להם פייסבוק. באיזשהו שלב, ושיהיה טוויטר, אבל היה להם טוויטר ואין להם מה לעשות, ועד היום ארגונים באים אליי ואומרים לי, מייקל, אנחנו צריכים טוויטר, ואני אומר להם, למה? אתם עובדים עם התקשורת, אתם עובדים עם פוליטיקה, למה אתם צריכים טוויטר? כי כולם בטוויטר. מי זה כולם?
אתם מבינים? זאת אומרת, ועכשיו אתם מוסיפים זירה שבן אדם יישב וינהל אותה על חשבון הזמן, והוא יצטרך לעקוב אחריה, והוא יצטרך להגיב בה, והוא יצטרך לתת בה תשובות, ולא בטוח שזה שווה את זה. פייסבוק זה אתר שישן נצפה בעולם. כן, השאלה היא, תראי, מה שאני רוצה להגיד לכם זה שהרבה יותר חשוב זה מה האתר הנצפה ביותר של הקהל שאתם רוצים לדבר איתו. כי אם הקהל הזה בעיקר נוח לו באינסטגרם, אז אני אדבר איתו באינסטגרם. ואם הקהל הזה הכי נוח לו בפייסבוק, אז אני אדבר איתו בפייסבוק. ואם הקהל הזה הכי נוח לו לדבר בלינקדין, אז אני אדבר איתו בלינקדין. אבל אני לא סתם אפתח נוכחויות של העסק שלי בפלטפורמות חברתיות, אם אין לי הצדקה ואין לי מטרה להיות נוכח בפלטפורמה הספציפית הזאת, כי כל פלטפורמה ופלטפורמה היא שונה ביכולות שלה ובהתנהגות של הקהל בתוכה. מישהו פה? היי, יופי. עכשיו, בגלל שהפלטפורמות שונות ובגלל שגם נורא קל להגיד תעשה לי, אבל אז כשמגיעים לעלויות מבינים שזה לא בדיוק כזה פשוט, זה הכי נורא כשמגיעים לוידאו, ואחת הסיבות שרוב העסקים והחברות בישראל לא מחזיקות ערוץ יוטיוב מתופעל היטב, ורובן מתייחסות ליוטיוב כאל מחסן סרטונים, שהן פשוט זורקות שם את כל מה שהן מכינים בוידאו, הכל סרט עובדים לחברה, סרט אדמית, סרט למשקיעים, סרט לזה, מי שהיא צילמה בסלולרי במשרד, הכל נשים ביוטיוב ויהיה בסדר. אף אחד לא מתייחס בישראל ליוטיוב כרשת חברתית כמעט, וזה משהו נורא עצוב, כי יוטיוב היא הרשת חברתית מבססת וידאו הגדולה בעולם. למרות טיק טוק, עדיין יוטיוב היא הרשת וידאו החברתית הגדולה בעולם, ו... כנ"ל לגבי טיק טוק, גם ביוטיוב וגם בטיק טוק, שחברות מגיעות ומבינות את העלויות שסרטונים דחופים דורשים, הם פתאום, מה שנקרא, לוקחים כמה צעדים אחורה ואומרים, לא, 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 אין לנו בעצם תקציב לזה. ואז הם עושים כל מיני טעויות שנובעות מחוסר הבנה מלשהות בפלטפורמות עצמן. וזה עוד משהו חשוב שאני רוצה להגיד לכם. אתם לא יכולים לכתוב תוכן לזירה שאתם לא נמצאים בה בעצמכם ומבינים את ההתנהלות בה. אתם לא יכולים ללמוד את זה מתיאוריה. אתם חייבים, אם אתם רוצים לפעול בטיק טוק, להיות בטיק טוק. ואם אתם רוצים לפעול באינסטגרם, להיות באינסטגרם, ובטוויטר, בטוויטר וכולי וכולי. כי אין כזה דבר שאתם תבואו ואתם תדברו כאילו אתם יודעים מה קורה ברשת ואיך מתנהלת הרשת הזאת ואיך הקהל מתנהל ברשת הזאת. כי אתם תטעו ואתם תבזבזו את הזמן ואת הכסף שלכם או של הלקוחות שלכם. אז לא כדאי ולא מומלץ מאוד לעשות, ורק כדי לזכור את זה ממש ממש טוב, תזכרו מה קורה כשאתם בתוך הפלטפורמה שאתם הכי אוהבים, בזירה שאתם הכי אוהבים, אתם נתקלים במפרסמים שמדברים איתכם כאילו אתם מטומטמים, שמדברים איתכם כאילו אתמול נולדתם בפלטפורמה, שמדברים איתכם כאילו הם לא מבינים שכאן זה פייסבוק, השטג משרד הבריאות, משרד החינוך, כל ה... משרדי ממשלה שמדברים בפייסבוק ומתנהגים כאילו הם לא יודעים מה זה פייסבוק. פשוט ככה. הם גם לא קוראים את התגובות. זה עצוב נורא. אני יכול להגיד לכם שיש גם הרבה עסקים שמתנהלים בצורה כזאת, והרבה עסקים שלא מבינים שלהיכנס למדיה חברתית, זה אומר תקשורת ישירה עם הקהל, זה אומר מענה. לא רק פרסום חד כיווני, ותכתבו לכם את זה איפשהו בענק. סושיאל מדיה זה לא לוח מודעות. אין לכם מה לחפש שם אם באתם רק להודיע באופן חד כיווני. אין לכם. אף אחד לא מחפש מודעות לראות ולזכור בסושיאל מדיה. נכון? תתקנו אותי אם אני טועה. אמרתי לכם, אתם, אם אני אומר דברים שלא מתיישבים לכם כצרכנים, כגולשים, תגידו מייקל, זה לא נכון. אבל אני כרגע מחבר אתכם הצרכן לאותכם הקופירייטר. ואתם הקופירייטר צריכים לדעת את הדברים האלה, צריכים לקחת אותם בחשבון ולהבין אותם. המשבריסט עשה מזה קריירה שנייה. מאנשים שלא מבינים את זה. כן. אסף, שבמקרה אנחנו מכירים
מהרשת שנים, ונפגשנו בכמה כנסים. באמת בנה את עצמו, אם תחפשו את המשבריסט בפייסבוק, ויש לו עוד נוכחויות, אז הוא באמת אדם שהתמקד, ניקד את כל הקריירה שלו בניהול ופתרון של משברים ברשת. עכשיו, אני חייב להגיד לכם שהמושג משבר ברשת הוא מושג נורא דינמי, שאנשים שונים תופסים אחרת לגמרי, אפרופו קודים, שקהלים שונים מפרשים אחרת, זוכרים שדיברנו על זה, שמילים הם סמלים וביטויים הם סמלים, אז משבר רשת זה משהו מסוים בשביל מישהו אחד, וזה משהו אחר בשביל מישהו אחר, מאוד מאוד מורכב, וגם דברים שבעבר היינו חשבים לבל יעשו ובל יעברו היום, זה פשוט, אני אגיד שזה נהיה סוג של מערב פרוע. פשוט ככה. כל עסק הטוב בעיניו יעשה, כל אדם הטוב בעיניו יעשה, כל ארגון הטוב בעיניו יעשה, להכל יש השלכות כמובן, אבל זה הכל תלוי גם במטרה שלך. אז אני מזכיר שכשאנחנו נגיע אסטרטגית לחשוב על האם אנחנו רוצים להיות נוכחים בפלטפורמה מסוימת ואיפה אנחנו רוצים להשקיע, כשאנחנו מפתחים את התוכן של העסק שאנחנו עובדים בשבילו כרגע, אנחנו נסתכל קודם כל איפה הקהל של העסק הזה נמצא ואיפה הכי נכון ונוח לו לדבר בנושאים שהעסק הזה רוצה לדבר עליהם עם הצרכנים. ושוב, ותגידו את זה ללקוחות שלכם. בשביל לפרסם בפייסבוק, לא צריך לנהל עמוד סושל בפייסבוק. יש המערכת של פייסבוק אינסטגרם, מאפשרת לכם לפרסם, אין שום בעיה. אבל אם אתם בפייסבוק ואתם מקיימים עמוד ואתם מבינים למה אתם בפייסבוק ולא במקומות אחרים, אתם לא יכולים להתייחס לפייסבוק כלוח מודעות, ואתם לא יכולים לא לתקשר עם הצרכנים, כי כל הרעיון בסושל הוא שהיחידה השלמה של תוכן היא לא רק מה שמי שכתב פרסם, אלא כל התגובות והאינטראקציה על זה וזה ביחד. ואם זה עומד בלי כל התגובות, אז זה לא נראה כמו סושל. וזאת בעיה. וזה תמיד מצחיק אותי, כי הרבה פעמים אנשים אומרים לי, אני צריך שיהיה לי בלוג באתר שלי, ואז אני שואל אותם, למה זה בלוג? אז הם אומרים לי, כי אני צריך לכתוב פה מאמרים בשביל האתר. ואני אומר להם, אוקיי, אבל על המאמרים האלה אפשר להגיב? לא. למה שיהיה אפשר להגיב? אפשר להשאיר פרטים וליצור איתי קשר. אז זה לא בלוג. בלוג, בהגדרה שלו, הוא תוכן שאפשר להגיב עליו. הוא תוכן סושל. פייסבוק, אינסטגרם, טיק טוק, כל אלה הם נקראות מיקרו-בלוגינג, כי זה כאילו יותר קטן, זה לא חייב להיות פוסטים ארוכים ותוכן ארוך, זה יכול להיות כמו בטוויטר, 25 תווים, כאילו, כמה תווים זה? 225 בטוויטר עכשיו? או שהם ביטלו את ההגבלת תווים? יש, זהו, הם שינו את זה גם. בכל מקרה, הנקודה שלי היא שכל הרשתות החברתיות הן מיקרו-בלוגינג. עכשיו, משהו מאוד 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 חשוב לזכור. לפני שאני אעשה את זה, אני אשאל אתכם שאלה ותהיו רגע כנים. אני לא שופט אתכם בשום צורה, בסדר? אין פה תשובה נכונה או לא נכונה, רק תגידו לגבי עצמכם. האם אתם מפרסמים פוסטים מקוריים שלכם באחד מהפרופילים שלכם בסושל? באופן רגיל, באופן קבוע. מי עושה את זה? תרים ידיים. אחד. אוקיי, בסדר. עכשיו, תראו, קודם כל הכנות הזאת זה טוב מאוד. דבר שני, אני מאוד מאוד ממליץ שכולכם תתחילו, תבחרו לכם את הפלטפורמה שאתם אוהבים ותתחילו לתרגל את זה, כי אין כמו הוכחה בשטח לתוצאות של הכלים. אין. ויותר מזה, אם אתם מתכוונים למכור את עצמכם ככותבי תוכן, כיוצרי תוכן דיגיטליים, ואתם מגיעים לפרופיל ש... הבן אדם בו לא מתקשר ואין לו תגובות ואין לו יחס, אתם מבינים לבד שרוב הסיכויים שזה לא הבן אדם הנכון לקחת לתחום. כי הוא לא מרגיש נוח עם טקסט, הוא לא מרגיש נוח עם שיח, הוא לא מרגיש נוח להיחשף, הוא לא מרגיש נוח עם הרבה דברים. ואני רק אומר, זה לא הכרחי, ויש אנשים שהם
קופירייטרים והם לא מתחזקים שום סושיאל מדיה, אבל אם אתם בונים על סושיאל מדיה, אז כדאי שהפרופיל שלכם ברשת הנבחרת שלכם יראה מה אתם יודעים לעשות. ומעבר לזה, אתם כרגע לא צריכים להוכיח לאף אחד שום דבר חוץ מלעצמכם, אז תתנסו, תתנסו, ואתם יכולים לדבר על מה שאתם רוצים, אף אחד לא מכריח אתכם לדבר על שום דבר ספציפי, אתם לא צריכים להצטרף לשום שיח שאתם לא אוהבים, הוא לא עושה לכם טוב, הוא לא עושה לכם אנרגטי טוב, אבל כן, תחשבו על משהו שכן עושה לכם, ותנסו להתחיל לדבר על זה. עכשיו, תשימו לב, ואני אגיד לכם עכשיו נתון שאולי יכניס אתכם קצת לשוק, והנתון הזה הוא שרק 20% מתוך האנשים שנוכחים באינטרנט ובסושל, הם יצרני תוכן מסוג כלשהו. שימו לב למושגים שהשתמשתי בהם. יצרני תוכן זה אנשים שמייצרים תוכן, זאת אומרת שממש כותבים ומעלים ומשתפים ועושים לייקים ומגיבים לאחרים. רק 20%, 80% זה צופים פסיביים, שאם הם יוצרים אינטראקציות, האינטראקציות שלהן בלתי נראות. ולמה הכוונה? הכוונה היא שעכשיו אתם ראיתם פוסט של פייסבוק, וזה פוסט שאתם חייבים לשלוח אותו למישהו מהחברים שלכם כדי שיראו אותו, אבל אתם מעתיקים את הקישור ואתם שולחים לו בוואטסאפ, ואתם לא עשיתם שייר, ואתם לא עשיתם לייק, ואתם לא הגבתם. הבן אדם שכתב את הפוסט לעולם לא ידע שכרגע לקחתם את הפוסט שלו ושלחתם אותו במייל ל-20 אנשים, או בוואטסאפ ל-20. לא, אם בן אדם פשוט העתיק את הלינק ושלח את זה בפלטפורמה אחרת, את לא רואה שיתוף. כן, אבל יש לזה השפעה על האלגוריתם, נגעת במשהו, לא הייתי בונה יותר מדי, ויותר מזה, אם אנחנו כבר מדברים על האלגוריתם, אז שיתופים זה מקדם חשיפה השני בחוזקו, ולא מומלץ להשקעה בכלל. למה? תגידו לי אתם, כובע הצרכן על הראש, כמה שיתופים אתם רואים בפייסבוק שלכם? מעט. מעט מאוד. למה? כי אנשים לא משתפים לדעתכם. הרי יש פוסטים עם מלא שיתופים. כשמצלם את הרוצה שאתה שלם ממומן, אז יותר קשה. 4% מהחברים של מי שמשתף יחשפו לשיתוף בניוספיד. 4%. אוקיי? פייסבוק עושה את זה בכוונה, היא לא רוצה תעזור לאנשים. בלינקדאין זה גם, זה תלוי באלגוריתם וזה תלוי בקפריזה שלהם באותו זמן, וכרגע הם נותנים בוסט לשיח בלינקדאין, אז הם רוצים לתמרץ. אבל גם פייסבוק שיחקה את המשחק הזה, והם אגב, אני לא אתפלא בכלל, הם לקחו מה שנקרא שיעור מפייסבוק, שהאסטרטגיה שלה תמיד הייתה לתת משהו בחינם, ליצור תלות והרגל, ואז ביום אחד לסגור את הברז ולהגיד תכניסו כרטיס אשראי ותתחילו לשלם, ככה זה היה עם עמודים. ככה עמודים נכנסו לפייסבוק בהתחלה בחינם, מיד רצו כולם לפתוח עמודים, פייסבוק נתנה חשיפה נפלאה, ובמשך כמה חודשים עד שכולם ככה הצטרפו ונהיו תלויים ואספו את הקהל שלהם, ואז פייסבוק אמרה זהו, עד כאן, מעכשיו אם אתם רוצים חשיפה, אז כל הלייקים שאספתם בעמוד שלכם לעמוד עצמו, לא מעניינים אותי, ואם אתם רוצים תשלמו על חשיפה לקהל שאתם יכולים לטרגט בכל מקרה בלי קשר לכל הלייקים האלה שאספתם של האנשים שאמרו שאתם מעניינים אותם. ואז הם הכניסו וידאו. ואז הם פתחו פתאום בוידאו את החשיפה, והעמודים התחילו לעלות וידאו, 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 כי היה חשיפה מדהימה, ו... קליק, הם סגרו את הפרס על החשיפה, והם עשו את אותו טריק, והם עושים את זה כל הזמן. אז אתם רואים שהאסטרטגיה זה דבר מאוד מאוד מתוחכם, ולצורך העניין פייסבוק היא פלטפורמה שמה שנקרא משחקת את המשחק הארוך, ולכן יש לה זמן והיא יכולה לבנות לעצמה קהל שיהפוך לתלוי בה לפני שהיא עושה דברים כאלה, כי אם היא הייתה עושה את זה מוקדם מדי או מצהירה על זה מראש, אנשים מראש היו חושבים פעמיים אם להיכנס או לא. והיום אין להם ברירה, כי יש לך עמוד כשהקפה אתה כבר מתפעל שנים, מה תעשה? תפסיק להשקיע בו כסף? מבינים? אז זאת בעיה מאוד מאוד קשה, וכל בעל עסק צריך להבין שפייסבוק היא לא חברה שלו בשום צורה, היא פלטפורמה עסקית שעסקים הם המממן שלה בפרסום. ככה הם חיים, מזה הם חיים. אז אף אחד שלא יצפה
שהפלטפורמה הזאת תשחק איתו פייר, כמו כל פלטפורמה אחרת, דרך אגב, גם גוגל, גם כל הפלטפורמות האחרות, משחקות את אותם משחקים. והמשחקים האלה אף פעם לא פייר. בגלל זה אני רוצה שתפתחו כמה שיותר אינטואיציה והיגיון פנימי משלכם, ולא תיתנו לפלטפורמות להגיד לכם מה לחשוב ואיך לחשוב ואיך לראות את הדברים. אתם צריכים לראות אותם טיפה יותר מגבוה, כי אחרת הפלטפורמות יטעו אתכם ואתם תטעו את הלקוחות שלכם וזה יהיה מאוחר מדי. עכשיו, אני רציתי שאנחנו נתחיל את השיעור מסרט שבעיקרון, תכף אנחנו נראה אותו, הוא מצולם באיכות מאוד רעה, אבל זה לא משנה, כי מה שבאמת משנה בסרטון הזה זה... ראינו אותו כבר? לא, סליחה, ראיתי את זה בשביל את הסרטון. בסדר, בסדר. מעולה. טוב שמראים לך. טוב שמראים את זה. הסרטון הזה לא צולם בכלל במחשבה על מדיה חברתית. הוא צולם במחשבה על התנהגות חברתית אנושית בשטח. אבל כשאני צפיתי בסרטון הזה בפעם הראשונה, מה שבאמת חשוב בסרטון הזה זה הקריינות, לא מה שרואים, כאילו אפשר להסתכל וכדאי, אבל מה שבאמת חשוב זה הקריינות, ואני כשראיתי את זה בפעם הראשונה אמרתי לעצמי, אוקיי, אני צריך לראות את זה עוד פעם כדי לרשום לעצמי כמה משפטי מפתח שאני לא רוצה לשכוח, ואז מצאתי את עצמי כותב את כל התסריט של כל הסרטון, ואז אמרתי לעצמי, טוב, אז אני מרקר את המשפטים החשובים, אז מרקרתי את כל הדף. יש פה 3 דקות של תמצית ההתנהלות החברתית, אוקיי? והיא סביב משהו שרוב האנשים לא מתייחסים אליו בדרך כלל, ואני מזכיר לכם את הכותרת של השיעור שלנו היום, עוד ידברו על זה, בסדר? אז תראו רגע את הסרטון ותכף אנחנו נדבר עליו, ואנחנו נחזור להזכיר אותו בנקודות שונות בשיעור. אני אכבה את האור רגע, כדי שתוכלו לראות קצת את הכותר, ונדבר. If you've learned a lot about leadership and making a movement, then let's watch a movement happen start to finish in under 3 minutes and dissect some lessons. First, of course, a leader needs the guts to stand alone and look ridiculous. But what he's doing is so simple, it's almost instructional. This is key. He must be easy to follow. Now here comes the first follower with a crucial role. He publicly shows everyone else how to follow. Notice how the leader embraces him as an equal. So it's not about the leader anymore. It's about them, plural. Notice how he's calling to his friends to join in. It takes guts to be a first follower. You stand out and you brave ridicule yourself. Being a first follower is an underappreciated form of leadership. The first follower transforms a lone nut into a leader. If the leader is the flint, the first follower is the spark that really makes the fire. Now here's the second follower. This is a turning point. It's proof the first has done well. Now it's not a lone nut, and it's not 2 nuts. 3 is a crowd, and a crowd is news. A movement must be public. Make sure outsiders see more than just the leader. Everyone needs to see the followers, because new followers emulate followers, not the leader. Now here come 2 more people, then 3 more immediately. Now we've got momentum. This is the tipping point, and now we have a movement. As more people jump in, it's no longer risky. If they were on the fence before, there's no reason not to join in now. They won't stand out, they won't be ridiculed, and they will be part of the in crowd if they hurry. And over the next minute, you'll see the rest who prefer to stay part of the crowd, because eventually they'd be ridiculed for not joining. And ladies and gentlemen, that is of how a movement is made. So let's recap what we've learned. If you are a version of the shirtless dancing guy, all alone, remember the importance of nurturing your first few followers as equals, making everything clearly about the movement, not you. Be public, be easy to follow. But the biggest lesson here, did you catch it? Leadership is over-glorified. Yes, it started with the shirtless guy, and he'll get all the credit, but you saw what really happened. It was the first follower that transformed a lone nut into a leader. There's no movement without the first follower. See, we're told that we all need to be leaders, but that would be really ineffective. The best way to make a movement, if you really care, is to courageously follow and show others how to follow. When you find a lone nut doing something great, have the guts to be the first person to stand up and join in.
טוב. אנחנו כבר נדבר על הסרטון, אבל אני אהיה פה. איך אני אוהבת את הסרטון הזה בערך אגב? אתה יודע שגם אני, שהייתי משתמשת? אני הרגע שמעתי גם עדי אמרה שהיא ראתה את זה כבר בשיעור אחר, אבל נראה לי שכל אחד עושה את ההקשרים שלו. כן, עושה את ההקשרים שלו. היי, מעניינים. ככה קפצתי לך למשהו קטן. כולם מכירים אותי, נכון? עשיתי לכם את הפתיחה. רציתי להתקן אתכם שבמטרה לשפר את מתקן הלימוד שאנחנו מאפשרים לכם פה ללמוד בו ובעצם לתת לכם חוויית לימוד גם הרבה יותר גבוהה ואפקטיבית, האוניברסיטה הפתוחה החליטה לסיים את הפעילות שלה בכפר הירוק ואנחנו עוברים לבית חדש, החשיפה עוברת לבית חדש, אנחנו זזים בסך הכל 5 דקות לכיוון מערבה על אותו קו אווירי, אז לא לחשוש. אנחנו עוברים ל... אם אתם מכירים, מכון מופת, מכללת לוינסקי, קריית חינוך תל אביב, מישהו מכיר? מגיעים לך, איזה מבטים ש... אתם יכולים לעשות עכשיו גוגל מה אומרת? זה ממש הרחוק. זה ממש... הבקשה שלי היה במעבר, זה או 5 דקות מזרח או 5 דקות מערבה, כדי לאפשר לכם באמת על אותו קו מבטי. אז אנחנו עוברים, יהיה לכם שם בעצם החוויה שאנחנו רוצים לספק לכם, זה בעצם שיהיה לכם נוף הים. יש לכם שם קפיטריה, אפשר קפה חם, מארוחות, סלטים, כל ממש לאפשר לכם כיתות לימוד, איתה בית בחוץ שאומר לכם מה שם הקורס והמרצה ואיפה אתם מגיעים. באמת הרבה יותר משהו שהוא הרבה יותר חדיש ומתקדם עם מה שאנחנו יכולים כרגע להציע פה, ולכן באמת הגעת השיקול לעבור. וקראת מכון מופת? כן, אני הייתי שם בהרצאות ולמדתי גם במכללה לבינה, בספר לתקשורת, שם. משם? אוקיי, אז באמת חבר'ה, זה בסך הכל 5 דקות מכאן. מייקל, מי שרוצה יכול לעשות גוגל. ממש קל, נגישות מנה, מי שמגיע מרחב של מחנה מאוד מאוד גדולה, תחבורה ציבורית עוד יותר. עד שער המקום הזה באמת אתה יורד מהאוטובוס ומגיע, אז באמת מבחינת הנגישות. חשוב לי להבהיר לכם, מייקל ממשיך איתכם, כל הצוות עליי, כל מי שצריך. מתי זה קורה? זהו, כמובן. מייקל ממשיך איתכם, אנחנו כולנו, מרכזת הלימודים שלכם, אני, כולנו עוברים ביחד איתכם, זה משהו ככה מסודר, אז אין איזשהו שינוי, המעבר מתרחש בסוף אוגוסט, אוקיי? זאת אומרת שאת השיעור שלכם בספטמבר, אתם תתחילו במקום החדש, אוקיי? לא נשארו לכם הרבה אחרי זה עוד הרבה שיעורים, כי אני גם פגעת חגים, אתם תקבלו לנו ככה מפורט, אז אתם תעברו למקום החדש. אבל שיש שם חניה? יש שם חניה גדולה. חלק מהשיקולית זה חניה גדולה, זה תחבורה ציבורית, זה נגישות מלאה, זה היה חלק מהשיקולית. טוב, כן, אני לא יודע גם מי שמעתי את זה היום, שזה די שמח אותי. זה לא משמעותית יותר, כאילו זה לא משמעותית פחות נסיעה, אבל אני חושב שהשיפור בתנאים זה משהו שכבר הרבה זמן האוניברסיטה רוצה בו. אז אני שמח שהם מזיזים. בואו נדבר רגע על הסרטון. אוקיי. אז הסרטון הזה, כמו שאמרתי לכם, הוא מדבר על היווצרות של תנועה אנושית, קבוצת תנועה, כן? וזה כמו שאמרתי לכם, כמעט כל משפט בו הוא משפט מפתח. עכשיו, מה הדבר שאתם זוכרים מהסרטון? איזה משפט הכי ידהד בכם? אני יודע שאושרית ככה קצת קטעה אותנו בין לבין, אבל תנסו רגע להיזכר. לא חייב להיות ציטוט מדויק, אבל רעיון. אחד כאילו שהוא... אחרי חביבה יש לי הראות כאילו משוגע. מי? העוקב הראשון. עכשיו, אתם רואים שאתם כבר משתמשים במילה עוקב, כי באמת במדיה החברתית אנחנו מדברים על עוקבים, לפחות בחלק, או זה יכול לקרוא, אפשר לקרוא לזה חברים. אגב, תשימו לב, אני רוצה שתראו רגע משהו. הרשתות השונות בקרב האינסופי שלהם לבדל את עצמן אחת מהשנייה, קוראות לפעמים למושגים טכניים באופן שונה בזמן שהם משרתים בדיוק את אותו הדבר. זאת אומרת, לצורך העניין, אפילו הלייק כלייק הוא שתי משמעויות טכניות. כי יש את הלייק שעושים על פוסטים ויש את הלייק שעושים על מה? על העמוד. עכשיו, לייק על פוסט זה חיווי של אינגייג'מנט על הפוסט הספציפי. ולייק לעמוד זה מה?
זה כאילו פולו, אבל אתם לא באמת רואים את התוכן של העמוד, אם העמוד לא משלם על מנת שתראו אותו, אחוז מאוד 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 קטן של העוקבים יראה משהו, אם בכלל, וזה כמובן כי פייסבוק רוצה כסף ממי שהוא בא על העמוד, אבל מבחינת הלוגיקה, כשפייסבוק יצרה את הלייק לעמודים, היא חשבה פולו, אוקיי? וביוטיוב, מה זה הלייק והפולו? סובסקרייב. אז אתם רואים שמילים שונות, מושגים שונים, אבל אותה מכניקה של מה זה בעצם אומר שמישהו עושה לך סובסקרייב, סלש פולו, סלש לייק לעמוד. אוקיי? סלש הצטרף לקבוצה. תשימו לב, מכניקה, אותה מכניקה, שמות אחרים לגמרי. ואני רוצה שאתם תתחילו לפתח את ההסתכלות הזאת של איך אנשים מתנהלים בתוך רשתות, מה אפשר לעשות בכל רשת, בגלל שבפייסבוק לצורך העניין, אתם לא עושים follow, אתם עושים friend, נכון? ואתם עושים unfriend, אבל אתם יכולים לעשות unfollow בלי לעשות unfriend. הידעתם? כן. אותו דבר אגב בטרד, אותו דבר בטוויטר, אותו דבר בהרבה מקומות שאפשר פשוט להגיד, אוקיי, אני לא רוצה לנתק את הקשר החברי עם הבן אדם הזה, אבל אני לא רוצה לראות אותו בניוזפיד שלי. עכשיו, זה משהו שחייבים לקחת בחשבון ברשתות החברתיות, כי שוב פעם, כובע צרכן על הראש, אני בטוח שחסמתם מספיק תכנים בחייכם, מישהו פה לא חסם אי פעם מישהו, משהו, עמוד, כלשהו? אוקיי, אז אתם יודעים מה זה. אני אשאל אתכם שאלה אחרת. מישהו פה אי פעם מחזיר מחסימה? אוקיי. אז עכשיו אנחנו לומדים להכיר את האויב הכי מסוכן של עסקים וארגונים שרוצים להיות במדיה החברתית ואומרים לעצמם, מה אני כבר אסתדר, אני כבר אעשה משהו, אני כבר מבין, אני כבר זה, לאט לאט אני אגיע לזה. מה קורה? הם נכנסים, הם מתחילים לאף. ציץ בתוכן, תוך שנייה, מה עושים הצרכנים? חוסמים אותם. עכשיו מה הקטע? התרגות הראשון שלהם זה כנראה התרגות הכי טוב שלהם, זה התרגות של הצרכנים הכי מדויקים שלהם. ואת אלה, הם גורמים להם לחסום אותם. והצרכנים האלה לעולם לא יחזירו אותם מחסימה. לעולם. עבר. ואין לכם דרך להגיע לצרכנים האלה עכשיו, בפלטפורמה הזאת. אתם צריכים למצוא דרכים אחרות. להגיע לצרכנים האלה ולשכנע אותם לעשות unblock, שזה גם ככה בעיה, אוקיי? עכשיו תראו משהו, וזה משהו שבאמת ברגע שיצא פרדס לאוויר, אחד הדברים הראשונים שעשיתי זה מיד נכנסתי לפלטפורמה, התחלתי לאפיין אותה בצורה מאוד מאוד מקצועית, כמו שאני יודע לאפיין כלי מדיה, כי אני צריך לכתוב עכשיו בתוך הפלטפורמות האלה, ואחד הדברים שמיד שמתי לב, זה שיש אפשרות לעשות מיוט למישהו שאתה עוקב אחריו, יש אפשרות לעשות unfollow ושהבן אדם לא ידע שעשית unfollow, ויש כאילו דרך פשוט לחסום. עכשיו, ברגע שהבנתי שיש דרך לעשות unfollow, כאילו לעשות מיוט בלי unfollow, הבנתי שהולכים להיות מלא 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 אנשים ויצרני תוכן חדשים שמסתערים כרגע על הפלטפורמה והם הולכים לאבד את הקהל שלהם ככה, כי פוסט אחד משעמם, שני פוסטים משעמם, זה כל מה שצריך בשביל לעשות מיוט על מישהו, זה נגמר. אתם אפילו לא צריכים להכעיס, אתם אפילו לא צריכים להצבר, אתם רק צריכים לשעמם, ואנשים יש להם מספיק תוכן משעמם בחיים בשביל שאתם פעולה אחת קטנה מיוט וזהו. ואתם לא תדעו לעולם, יש לכם עוקבים, הם מצטרפים, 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 אבל אין תגובות על התוכן. למה? אתם במיוט. אז אנחנו צריכים להיות הרבה הרבה יותר חכמים מזה, ואנחנו צריכים לזכור שכשאנחנו מדברים עם אנשים בסושל, עכשיו אני חוזר לסרטון שלנו, ואני בא להדגיש בצורה מאוד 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 משמעותית את המגיבים. כי מקודם הזכרתי את המושג הזה של היררכיית מקדמי חשיפה, במיוחד בפייסבוק, ויש מין קונצנזוס שגוי לגבי החשיפה בפייסבוק, ומה כדאי יותר ומה כדאי פחות, ומעט מאוד אנשים יודעים שמה שמביא הכי הרבה חשיפה לפוסטים בפייסבוק זה מה? תגובות. עכשיו, לא סתם תגובות. תגובות שונות מאנשים שונים. ככל שיש יותר אנשים שונים ומגוונים והם מגיבים בתוך התגובות, יותר חשיפה.
וככל שהאנשים האלה מדברים יותר אחד עם השני בתוך התגובות, יותר חשיפה. אז אם אתם תחפשו רק את השיתופים ואת הלייקים, אתם תישארו עם האחוז חשיפה הכי נמוך, ודיברנו על זה שלייק זה גם המודל הכי פחות זכיר של מעורבות, נכון? זה נכון שמעל 5 מילים, אם יש לך תגובות של מעל 5 מילים, אז זה בעצם מרחיב יותר את החשיפה? אני לא שמעתי. זה בלינקדאין. זה... אני שמעתי על פייסבוק, אבל אני לא יודעת כמה זה... מאוד חשוב להבין שיהיה משהו. פייסבוק ולינקדאין וכל הפלטפורמות האלה, כולל גוגל, הן לא מספרות איך האלגוריתם שלהם עובד. והן עושות את זה בכוונה כדי שלא יעשו לזה ביוס, אוקיי? שלא ינצלו את זה. עכשיו, לא אגיד לכם שמנצלים את זה בכל מקרה, לא אגלה לכם שפורצים את זה ומוצאים את הנתונים האלה, אבל אתם צריכים המון פעמים לעשות מה שנקרא ניסוי וטעייה. הדברים שאני מדבר איתכם הם דברים שהם על בסיס הניסיון שלי, אבל הניסיון שלי הוא גם כל הזמן מתעדכן, כי הפלטפורמות כל הזמן מתעדכנות ומשנות את הדברים, ואין דרך, כאילו אם הייתי עכשיו, לפני 5 שנים מפסיק להיות בפייסבוק, מפסיק לעבוד בשביל חברות שעושות פייסבוק, אז מה שהייתי אומר לכם עכשיו לא היה נכון לגבי עכשיו. ככה שזה משהו שהוא נורא נורא חשוב להבין, אתם חייבים להיות בתוך הפלטפורמה, אתם חייבים להבין איך הפלטפורמה עובדת, אתם חייבים להסתכל על חלוקת זירות בתוך הפלטפורמה, ונדבר גם על זה, יש לנו שיעור שלם שמוקדש לזירות בתוך זירות, אבל כרגע תזכרו שאנחנו לא בלוח מודעות, אנחנו רוצים לעורר שיח, התגובות זה הדבר הכי הכי חשוב, ועכשיו בואו נתחיל לעבור על המצגת שלנו, כאילו, ובואו נדבר קצת על תוכן מהכיוון של בולט וזכיר. עכשיו, אני יודע שקצת קשה לראות מה הלוח, אבל אני אנסה לעזור. אחד הדברים הראשונים שאנחנו רוצים לשאול את עצמנו, זה במה הפוסטים שלנו שונים מהפוסטים של המתחרים. עכשיו תשמעו, וזה משהו נורא נורא חשוב להמון בעלי עסקים, נורא קשה להפנים את זה. אם עכשיו כל המאמנות האישיות והמאמנים האישיים מדברים על אותו נושא, או על אותם 3, 4, 5 נושאים, שברגע שתשאלו אותם למה אתה מדבר על זה, הם יענו לך כי זה מה שמעניין את הקהל שלי, ורוב הסיכויים שהם צודקים, ואלה באמת 5 הנושאים הכי חשובים בתוך הקטגוריה, אבל הם לא הראשונים והיחידים לדבר עליהם. ויש פלטפורמות תוכן שחיות מלייצר תוכן מקצועי בנושאים האלה, ששם באמת הגולשים הולכים וצורכים את התוכן הזה. זה לא התוכן שהם יבואו לחפש אצלהם, לא אצלהם בפרופיל בפייסבוק ולא אצלהם באתר בבלוג, או במאמרים, איך שרוצים לקרוא לזה. ואז מה שקורה זה שהם עובדים נורא קשה בלהתחרות בספקיות תוכן מקצועיות, אין להם סיכוי. אין לך סיכוי. כי אם אתה עכשיו רוצה לדבר עם אנשים על תזונה בריאה, כי אתה דיאטן או דיאטנית, אתה כרגע בתחרות עם גופי ענק שמחזיקים דיאטניות שרושמות תוכן, כדי שקופירייטרים יקחו ויעבירו אותם עיבוד לסושל ועיבוד לאתר ועיבוד לכל מיני מקומות אחרים, אין לך סיכוי מול המכונות האלה. זה ממש מה שנקרא לצלול עם הראש לתוך המטחנת פסה. זה לא פונקציונלי. זאת אומרת שאתה חייב לדעת על מה כולם מדברים, אתה חייב לזהות דברים שעוד לא דיברו עליהם, ואתה חייב למצוא איך אתה הולך לדבר על דברים שימצאו רק אצלך. ואם אין כאלה, אל תשקיע אנרגיה בכלל בלנסות לדבר על משהו שאנשים צורכים באופן קבוע במקום אחר. עכשיו, זה בדיוק הסיבה שאני אומר לכם תמיד, שאתם חייבים להכיר את קהל המטרה ולהבין שהקהל הפסיכוגרפי, ההתנהגות שלו ולמי הוא מאמין, איפה, למה, זה דברים שאתם צריכים לדעת. אוקיי? כי אם האנשים האלה קוראים עכשיו את מדור מקו בריאות, או ויינט בריאות, או וואלה בריאות, או שלושתה. אוקיי? אז הם מושפעים מדברים שנראים ככה, והם לא יאמינו לבעל מקצוע אחד שהם
לא פגשו את השם שלו בחיים לפני כן. והבעל מקצוע הזה ישב עכשיו, והוא חשב, והוא כתב, והוא עשה פוסט, והוא עשה את כל החוקים ואת כל הזה, והוא התאמץ, והוא שם המון המון כסף, והוא קיבל חשיפה, כי פייסבוק נתן חשיפה על כסף, אבל אף אחד לא קרא, ואף אחד לא התייחס, ואף אחד לא זוכר שהוא דיבר על זה עכשיו. למה? בגלל שזה... לא, בגלל שהקהל רגיל לצרוך את התוכן הזה באתרים שהם מערכות תוכן מקצועיות. והוא לא הולך מראש לחפש אותם באתרים פרטיים או בפרופילים פרטיים או בעמודים פרטיים. פשוט לא קורה. ויותר מזה, הרי מה הקטע עם פייסבוק? פייסבוק מציף את התוכן כשאתם בוחרים להציף אותו וכשאתם בוחרים לקדם אותו. הקהל לא בוחר עכשיו לדבר איתכם על הנושא הזה. אתם מבינים? זאת אומרת שאם עכשיו לצורך העניין גולדסטאר רוצה לפגוש אתכם בפרסומת בפייסבוק, אתם לא ביקשתם פרסומת על גולדסטאר, אתם לא נכנסתם לפייסבוק כדי לקבל פרסומת על גולדסטאר עכשיו, אתם רוצים עכשיו לראות מה שלום החברים שלכם, מה שלום המדינה הזאת, אבל גולדסטאר פגשה אתכם עכשיו, אתם מבינים? ואי אפשר להתנהל במפגש הזה כאילו חיכו לך, כי זה לא נכון, אף אחד לא מחכה לאף פרסומת, דיברנו על זה, נכון? אתה חייב מעבר לזה לעשות את כל מה שדיברנו עליו לגבי שכנוע, לגבי הדבר הזה. אני מחבר לכם את הדברים. ואתם תראו עכשיו שהשיעורים הקרובים, הרבה דברים הולכים להתחבר מהרבה כיוונים. כל מה שלמדנו ביחידות בסיס של הקריאטיב, עכשיו אתם תתחילו לראות איך זה מתחבר מכל מיני כיוונים. המסר הפרסומי, השיטה הזאת של תועלת ורלוונטיות, פלוס סיבה להאמין, פלוס הנאה לפעולה, לקהל פסיכוגרפי עם מטרה מוגדרת מראש, זה משהו שאי אפשר לחמוק ממנו ואין דרכי קיצור איתו. אבל גם אם עושים אותו ונותנים לגולשים מידע שהם כבר יודעים, הם כבר ראו, אפשר למצוא במיליון מקומות אחרים או נשמע בדיוק כמו כל המתחרים, הם לא יזכרו עכשיו שהם ראו את זה אצלכם. אוקיי? אז תשימו לב שכשאנחנו שואלים במה הפוסטים שלנו שונים, אז רצוי שהם יהיו שונים בתוכן, בפרספקטיבה של התוכן, באיך התוכן מוצג. כי לצורך העניין, אם אתם רוצים לדבר על אותו נושא בכל זאת, אוקיי? שכולם מדברים עליו. אז עכשיו כולם כותבים מאמרים, אין בעיה, תכתבו חמשירים. אצלכם זה יהיה בחמשיר. אנשים שיתחברו לזה בצורת חמשיר, יבואו לצרוך את זה אצלכם. אנשים שאוהבים את זה בבולט פוינטס, יבואו לראות את זה אצלכם בבולט פוינטס, אם אין את זה בשום מקום אחר בבולט פוינטס. אתם מבינים? עכשיו, אני סתם נותן לכם דוגמאות לתבניות אחרות לביטוי בתוך הקטגוריה, אבל שוב, הרעיון הוא לא רק להיות שונה, אלא גם להתאים למה שהקהל מוכן לקבל ממני פה. אוקיי? אז תוכן, שפה ונראות, מבחינת במה שונים התוכן ש... במה שונה התוכן שונה מהמתחרים. עכשיו תראו רגע משהו חשוב לגבי נראות. אנחנו נדבר על הוויז'ואל והבאתי לכם היום הרבה דוגמאות כדי לראות את הנושא הזה של עבודה נכונה עם ויז'ואל בסושל, אבל ויז'ואל זה התמונה שמצורפת לפוסט או הווידאו, אבל אנחנו מדברים היום על תמונות. לא חבות האור, אני לא רואה. כן, אפשר. אבל... יותר חשוב שתהיו איתי, אני חושב שעדיף. כן, לא, זהו, זה לא בנוי, זה בנוי לזה שתוכלו לעבור על זה אחר כך, אבל תהיו איתי רגע, אני עובר איתכם אחד-אחד. אנחנו עדיין בסעיף הראשון, הנראות זה משהו נורא נורא חשוב. עכשיו תראו, עד עכשיו, ברוב הקטגוריות, לקוחות מקצועיים שצריכים תמונות בשביל הסושל והם לא... אין להם בנק מקצועי של תמונות שלהם, או תמונות שמישהו צילם בשבילהם והם יכולים להשתמש בו, הם הולכים למה שנקרא image bank, זאת אומרת, למאגרי תמונות. עכשיו, מאגרי תמונות יש בהמון המון המון רמות, רוב העסקים הקטנים והזהירים, הולכים כמובן לאתרי התמונות החינמיים, זאת אומרת, אלה שכביכול אפשר למצוא בהם תמונות ולהשתמש בהם בחינם, יש עם זה כמה בעיות. קודם כל, מאגרי התמונות באופן כללי, מחולקים בתוך האתר על פי החלוקה הכי קלישאית שיכולה להיות, הכי גנרית שיכולה להיות. זאת אומרת שאם אתם צריכים עכשיו לפרסם תוסף תזונה לכאבי בטן, אתם תלכו לחפש עכשיו כאב בטן באתר, אתם תגלו ערמה של תמונות בחיפוש
של אנשים מחזיקים את הבטן ככה, ושל דיאגרמות עם אדום בבטן, אבל כל הקטגוריה הולכת לכאן, וכל הקטגוריה רואה את הדברים האלה, וכל הקטגוריה לקחת מכאן כרגע את התמונות. אז יש דרכים למצוא ויז'ואל יותר מקורי ולא ללכת מה שנקרא על המובן מאליו, ובשביל זה אנחנו למדנו את הקונספט. זוכרים את הקונספט הפרסומי? הקונספט הפרסומי, אם יש לכם רעיון לויז'ואל שהוא יצירתי, כי הוא מבוסס על התובנה שהבאתם, על בסיס הקהל הפסיכוגרפי שהגדרתם, אתם יכולים ללכת לחפש, ופתאום אתם לא תחפשו כאב בטן, אתם תחפשו סיכה ממש ליד בלון מנופח. כי זה קונספט שיכול להעביר תחושה של נפיחות בבטן. אבל זה לא ייראה כמו כל הויז'ואלים האחרים. אתם מבינים? אז הנראות צריכה לחשוב גם על זה. והיום, אני פשוט חושב שימיו של האימג' בנק ספורים, כי... AI. AI מחולל שמות בעולם העיצוב כרגע. המון המון אנשים פתאום יגלו ששירותיהם נדרשים פחות ופחות. זה מאוד עצוב, זה לא רק בעיצוב, אבל בעיצוב זה נורא נורא בולט, כי מעבר למידג'רני שהוא AI בתשלום, יש את Stable Diffusion, שהוא open source בחינם, והוא נותן תוצאות לא פחות טובות למי שיודע לעבוד איתו. אני עוד ממליץ לכם לבדוק את הדבר הזה, והמשמעות של זה עבור אלה שיודעים להפעיל את ה-AI, זה שיש לכם למעשה סטודיו לצילום ולעיצוב בלחיצת כפתור על פי משפט, והרעיון הכי מופרך שיש לכם, כמו למשל ילדה בת 5 מחבקת אריה, שגדול וענק ממנה ושואג כרגע לשמיים, והיא מחבקת אותו ונצמדת אליו, אתם לא צריכים עכשיו להתחיל מה שנקרא להשיג סטודיו של פוטושופ, שיתחיל להמציא את הוויז'ואל הזה מאפס, או בטח שלא להעמיד סט צילומים. אתם בסך הכל צריכים לכתוב שורה ב-AI ואתם תקבלו את מה שאתם רוצים. אז אימג' בנק זה בעיה. מה שכן, כל נושא זכויות היוצרים סביב הוויז'ואלים של ה-AI כרגע נמצא באוויר לגמרי, מלא סימני שאלה, מדינות שונות מקבלות כרגע החלטות לגבי מה מותר ומה אסור ואיך אפשר, כרגע שטח אפור מאוד. מאוד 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 אפור. שתדעו. אוקיי. האם אנחנו יכולים להפתיע? עכשיו, כשאני אומר להפתיע, את מי אנחנו צריכים להפתיע? איזה קהל? פסיכוגרפי. תמיד התשובה תהיה פסיכוגרפי, אוקיי? כי להפתיע כל קהל זה הפתעה אחרת. מה שיפתיע אותי לא בהכרח יפתיע את דפי, אוקיי? ויותר מזה, איך שאני אקבל את ההפתעה ואיך שדפי תקבל את אותה הפתעה, זה שתי צורות שונות. אז אנחנו צריכים להבין, אם אני קהל פסיכוגרפי אחד ודפי וכל אחד מכם הוא קהל פסיכוגרפי אחר, אנחנו צריכים להבין מה ואיך זה יפתיע אותם. ואנחנו רוצים להפתיע אותם בצורה כזאת שמה הם יעשו? יעצרו. יעצרו. כי אם הם לא עוצרים, אז כנראה שלא הצלחנו להפתיע. ואני מזכיר לכם, אי אפשר לכתוב לאנשים הפתעה ואז להחזר. זה לא עובד. נכון? כמו חדש. מישהו צועק חדש, וזה שום דבר חדש. אוקיי? אז בר התעלמות, נוח להתעלמות. אוקיי? אז האם אנחנו יכולים להפתיע ואיך? חדשנות גם בקריאייטיב עצמו, זאת אומרת בנראות, באיך שהטקסטים כתובים, מחוץ לתבניות רגילות, וכל מה שקשור בזה, וכמובן בתוכן עצמו. להפתיע זה להיות לא צפוי, ובשביל להיות לא צפוי, אתה צריך להיות נועז, מה שרוב העסקים לא מרשים לעצמם. אוקיי? כי הקטע הוא שכולם מתיישרים איכשהו לפי הקטגוריה, בהמון קטגוריות שוב. וברגע שאתה מנסה להזיז אותם טיפה, ואתה אומר להם, אתה רוצה לבלוט, אתה רוצה שיזכרו אותך, אתה רוצה ששימו לב שזה אתה. כלום. זה לא עובד. אז חייבים ללחוץ עליהם, חייבים להסביר להם למה להעיז לראות ולהישמע אחרת. בדיוק מהסיבה הזאת. ולהראות להם, יש תוצאות. זאת אומרת, זה בדיוק העניין, זה הכל מדהים, זה הכל צפיך, זה לא בולשיט, זה לא
דיבורים באוויר. שלוש. האם אפשר להבין אותנו בקלות? וזה שאלה שאתם צריכים לזכור בכלל באופן כללי לגבי פרסום, לא משנה איפה או מה. החוק אומר כזה דבר. אם אתה צריך להסביר את הקריאייטיב, תחזור לשולחן ותתחיל מחדש. כי פרסום לא מגיע עם הסברים. ואף אחד לא עובד בלהבין אותנו, זאת הפואנטה. אף אחד לא עובד בלהבין אותנו, ברגע שאנחנו רואים משהו לא ברור, מה אנחנו עושים? נקסט. עכשיו, וזה נורא נורא חשוב, כי אני רואה המון פרסומות שלקוחות מנהלים דיאלוג פיקטיבי עם צרכנים לא קיימים. ממש. אני מנסה להיזכר רגע איזה פרסומת ראיתי ממש לאחרונה. מה זה היה? משהו של כרטיס אשראי? רוב הסיכוי. מה? הבא, זירו, נכון. זירו. כן, לא, זה היה ממש. בנק וואן זירו מציג היום, כדי לקבל שירות של בנקאות פרטית אנחנו לא צריכים כזה וגם לא כזה לא את זה וגם לא אותו אתם רואים נגזרות? 6 שניות, 15 שניות? אתם רואים מחסן? זה בדיוק על מה אני מדבר, מחסן. טוב, נכון? לא. אני לא רוצה שנראה את זה. זה. זה כל כך הרבה יותר מבנק, זה בנק שמטפל בדברים בשבילך לא במקומך. כל יום אני צ'קק יום. ואם אני צריכה להתייעץ עם בנק בלילה? יש, הוא הבשר, 24-6. One Zero, אני אוהב את השם הזה. תודה, גם אנחנו. One Zero, כזה בנק עוד לא היה. בנק, לא? בטח. הלקוחות שואלים את עצמם, אה, זה בנק, לא? לא, הבנק, הם פשוט עושים ככה, אה, זה בנק, לא, והם ממשיכים, אוקיי? זה כל כך הרבה יותר מבנק. אישה עם המבורגר אל השמיים, תסביר? השנה היא 1989, והתוכנית היא זהו זה. אתם יודעים שהמגישים של זהו זה, לימדו את כל המדינה כשהם דיברו עם צופים בטלפון, הם הסתכלו למעלה. לא הייתה לזה שום סיבה בכל העולם כשמדברים עם צופים שלא נמצאים באולפן, המגיש מסתכל למצלמה. בישראל הם הסתכלו למעלה. למה? כי הכל מגיע מלמעלה. לא ברור, אתם בטלפון, אבל אתם מול המצלמה. אז אותו דבר, פה עם מי השיח? ומי הבן אדם שבאמצע הביס ישאל את השאלה הזאת? אוקיי? שהבנק כל כך רוצה שהוא ישאל. זה בנק שמטפק. תסביר! את לא עשת את המבורגר! זה לא הגיוני בעליל! ואז הוא מביא לפתק באמצע האוכל כי היא עסוקה בבנק עכשיו במקום בלאכול. כן, אני אשאל את זה, הם יבדקו את החשבון המקומי? אה, אתם בנק הזה, אתם תבדקו את זה. זה שיח לא קורה. זה שיח לא מציאותי בעליל. אין שום צרכנים שמגיבים ככה במציאות.
אני אומר לכם, לפעמים אני רואה את הדברים האלה ואני אומר לעצמי, זה לקוח שפשוט חושב שכולם מחכים לו וכולם מעריצים אותו, ואז כדי לקבל את האישור לזה, קבלו את הסוף. מי צריך להתייעץ עם בקר בלילה? כן, גם זה קורה. אבל אף אחד לא מקשיב, אני כבר מזמן זיצבתי עליו. דברים מאוד הזויים שלא יכולים לקרות, כאילו, שלא הגיוני שכולם, למרות שהיינו וטרינר ועוד... למה? הכוח מטומטם. לא, שנייה, רגע, לא יכול להיות שאני רצה, דווקא אני לוקחת את זה רגע למקום אחר, דווקא זה לא דברים שלא יכולים לקרות, להפך, זה דברים שיכולים לקרות. שבאמצע ריצה תתחיל לדבר עם הבנק. אני אדבר לא עם הבנק, אני מדברת עם חברה, יכול להיות שהמשפטים הם לא, כאילו זה לא נכון, אני לא אשאל כל מה ש... אני שואל שאלה כזאת, משהו מפה מתאר את המציאות שלך? את מזהה את המציאות שלך מהפרסומת הזאת? בסדר, בסדר אם תגידי לי שכן. אני לא מזהה, אבל זה... למה אני לא מזהה? למה אתם לא מזהים את המציאות שלכם מהפרסומת הזאת? בדיוק. למה, אז אני שואלת רגע. למה לא יכול להיות שאני ארוץ עם החברה? זה יכול. אני ארוץ עם החברה בלילה, ואנחנו נדבר על הבנק, ואז יצטר לי על הבנק. כאילו, השאלה אם זה לא מוצג... כל הדיאלוג פה לא קורה. כאילו, פשוט לא קורה. הבנק מדבר עם צרכנים שלא קיימים, לא מתעניינים בו כמו שהוא מדמיין שהם מתעניינים בו. והוא שופך את זה מלא כסף, ומעבר לכל זה, במקום לשים את הצרכן במרכז, מי במרכז? הבנק, וכמה הוא נהדר. והצרכן יוצא בור, טיפש ונודניק. וזה אגב הגרסה הקצרה של זה, יש לזה גרסה של דקה ושמונה שניות. הם גם נמצאים בכל פלטפורמה, והם עושים את זה כפרסומת בכל, באמת בכל חור. עכשיו תראו איך הם מדברים על עצמם. זה בנק עוד לא היה. הבנק שעושה בשבילכם, במקומכם. כשאתה פלוני על החשבון, שירות 24-6, הוא מנהל כספים אישיים, מועזיות, בנקאות פרטית, שעובדת בשבילך. הם לא אמרו פה כלום חדש שאף בנק אחר לא אמר קודם. כלום! הבנקאי שלך לא בודק לך את החשבון ומתקשר להגיד לך דפי את במינוס או דפי את יכולה לעשות עכשיו חיסכון פקם? לא, הם פשוט אומרים את זה בצורה שכמו שהם מדמיינים שנשמעת פרסומת. אבל מעבר לזה, תראו עכשיו, אני רוצה להראות לכם עוד משהו, בסדר? אני פשוט לא אבזבז את הזמן, עכשיו אני אמצא את זה בהזדמנות, אני אשים אותם בקבוצה. אה, החדש של ישראכרט, כאילו חדשים? עם התבנית של הכרטיס, ראיתם את זה? שמההתחלה זה אומר אני פרסומת לישראכרט, תדלגו. זה כאילו, הלקוח החליט לפתוח עם הגריד שכאילו הפריים נפתח, דרך הטמפלט של חיתוך, דרך הלוגו שלו בכרטיס. הפריים הראשון בפרסומת הוא הלוגו של הלקוח שדרכו מתחיל הסיפור. כן, אני יודע, כי ללקוח יש אגו ויש מי שימכור לו בכסף משהו שצרכנים יתעלמו ממנו. אז אם יכולתי, הוא העמוד שלו שלוש שניות של הווידאו, ונגיד פייסבוק, זה ההמלצות שלהם, שלוש שניות הראשונות של הווידאו, צריך, כי זה הזמן של הסחירות, צריך שיהיה את הלוגו באיזושהי צורה, ואני חושב שזה ייכנס בצורה שיחסית, תקשיבי בשלוש שניות האחרונות, צריך לקרוא נורא לצורה. אוי, תקשיבו רגע משהו. השלוש שניות הראשונות של וידאו, אני קצת מקדים שיעור אחר, כי יש לנו שיעור שלם רק על וידאו, וההבדל בין וידאו בין פייסבוק ובכל הפלטפורמות אחרות, יוטיוב, טיק טוק וכולי, כי וידאו מתנהג אחרת בכל פלטפורמה. השלוש שניות הראשונות בפייסבוק, מה קורה טכנית? אני לא יודעת.
כשהסרטון מתחיל לנגן לכם בפיד. א', לא אתם רציתם לראות את הסרטון, פייסבוק הציג לכם אותו כי הוא בחר. שתיים, איך הסרטון פועל? מה קורה טכנית? אי אפשר לעשות סקיפ. הוא מתחיל אוטומטית, הוא מתחיל על שקט. אם אתם לא תוך 3 שניות מפעילים את הרמקולים, אתם לא תפעילו אותם אף פעם, נכון? ואם אתם תפעילו את הרמקולים, אתם לא תחזרו 3 שניות אחור. זאת אומרת שה3 שניות הראשונות בפייסבוק זה הזמן היחיד לגרום לאנשים להפעיל רמקולים ולהגדיל את המסך. וכל בזבוז של ה3 שניות האלה כרגע על משהו אחר, שאומר אני פרסומת תתעלמו, זה הפוך מאיך צרכנים פועלים בפלטפורמה. עכשיו אני, היה לי דיון על זה בתוך Creative First בקבוצה של רוב אנשי הקריאטיב, ושם הבן אדם שאחד מהאנשים ממשרד הפרסום ניסה לענות לי על התגובה הזאת. אני כמובן את הדברים האלה כותב אך ורק בקבוצה צבועה שהיא קולגות, ולא לא בא עכשיו לעשות שיימינג לאף מותג, זה הרעיון בקבוצה, זה דיון על קריאטיב. והוא ניסה לשכנע אותי, ואני אמרתי לו, הדיון נגמר בזה, שאמרתי לו, תביא לי את הגרף צפיות של הסרטון. מילים, אנחנו שנינו יכולים לשפוך פה לנצח, תביא את הגרף צפיות של הסרטון, והוא נעלם. עכשיו, אם היה לו גרף... לא, אני אומר, אם היה לו גרף טוב להראות לי, אז אולי הוא היה יכול לסתום לי את הפה, אבל אני ראיתי מספיק גרפים של סרטונים בפייסבוק בשביל לדעת מה עובד, ואני יודע שצרכנים לא אוהבים לראות פרסומות, אז הנקודה שלי שאני רוצה שאתם תזכרו, זה שאם באיזושהי צורה, במאיות שנייה הראשונה של התוכן שלכם, אפשר להבין שאתם פרסומת, איבדו אתכם באותו רגע, 99% מהאנשים. זהו. ככה, כמו שאתם הולכים לאיבוד באותה צורה. 10 דקות ונעשה הפסקה, בסדר? אז אמרתי, האם אפשר להבין אותנו בקלות? מי? מי יבין אותנו בקלות? הקהל הפסיכוגרפי. יופי, טוב מאוד. תענו ככה, אבל תענו. באמת, לא אכפת לי. אני רוצה שזה ייכנס לכם לראש, כי להבין אותנו יכול להישמע כאילו אני מצפה שכולם יבינו אותי. זה ממש לא נכון. יש רק קבוצה אחת בעולם שכרגע אני צריך שתבין אותי נכון. וזה הקהל הפסיכוגרפי שבחרתי. מסר עיקרי אחד, קצר. ברור ומדויק. מה שאתם יודעים, שדורש הרבה מחשבה ועבודה כדי להגיע למצב הזה, שיש לי מסר קצר, ברור ומדויק, שמשיג את המטרה שלו, משכנע, ואפשר למדוד את התוצאות. מה הסיבות להאמין למידע ולתוכן שמוצג? עכשיו, אתם ראיתם את המבנה של המסר הפרסומי, נכון? הוא מתחיל בתועלת ורלוונטיות, והוא ממשיך לסיבה להאמין. עכשיו, פה זה פשוט מפורק וזה מחוץ למסר, ואתם זוכרים שביקשתי מכם לכתוב טקסט ארוך במבנה של המסר ואז לקצר אותו? אז הקטע הוא שגם כשאתם בונים טקסטים שהם מחולקים לכמה פסקאות וטקסטים שהם יותר ארוכים, תחלקו את זה לפי החלוקה של המסר. תתחילו בתועלת ורלוונטיות, תמשיכו בסיבה להאמין ותסיימו בהנאה לפעולה, ותחליטו כמה אתם מקדישים לכל אחד מאלה על פי כמה שאתם רוצים באותו רגע ואתם צריכים. אבל ברמת העיקרון, אם אין סיבה להאמין לתועלת שאתם מבטיחים לי, אין סיבה שאני אלחץ על ההנאה לפעולה, או שאני אעשה אותה. בסדר? זה מאוד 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 חשוב. עכשיו, מאוד מאוד חשוב לזכור שבמקרה של פייסבוק ובמקרה של שיח, ההנאה לפעולה שאנחנו הכי רוצים פוסטים רגילים, שהם לא פוסטים של מודעות מחירתיות, היא מה? תגובות. יופי. עכשיו נשאלת השאלה, איך מניעים לתגובות מטעם עסק? איך מניעים לתגובות? שואלים. מה? שואלים שאלה? זהו, זה מספיק? כאילו, מביאים אולי משהו... יש לי שאלה. חברה שמעלה עכשיו פוסט וכותבת, ספרו לנו על הטיול הכי כיפי שהיה לכם במוצ"ש עם הילדים. חבר'ה שאתם לא מכירים, כתבת הפוסט בפייסבוק. איך אתם מגיבים לפוסט כזה? מה? מה? מה אכפת לי? מי אתם? למה לספר את זה פה? מה אתם קשורים? איך אתם קשורים? למה שאני עכשיו אפרט לכם על החופשה המשפחתית שלי? אני רוצה שתהיו רגע אותו בן אדם, בלי החציצה הזאת במוח. בין הפער, בין האיש שיווק שחושב שכל פעם שהוא ילחץ על כפתור וישאל שאלה, אנשים רוצים לענות והם יקפצו, והבן אדם שאתם
שבוחר באופן מאוד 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 סלקטיבי למי אתם עונים ועל מה ואיפה. ויותר מזה, שכשאתם רואים עסק או מישהו מנסה להפעיל אתכם, ובאותה שנייה אתה מתעלמי. אוקיי? עכשיו, מתי אנשים מגיבים באמת במדיה? הייתי פרסומת שהיה 2, שהם רשמו, תרשמו שם של שיר, כאילו משפט משיר שמזכיר לכם. יופי. מה? את יודעת שאתה מוציא את הבן אדם יצירתי ומקורי, ואנשים עושים לו לייק על התגובה. יופי. יופי. תמיד התועלת היא לצרכן. תמיד התועלת היא לצרכן, ושימו לב שעדי מציינת את התועלת הרגשית לצרכנים. אני מביא כרגע את השיר שייצג אותי, ואני אקבל אישורים על זה מהגולשים האחרים. ובמקרה הספציפי הזה, יד שתיים לא מעניינים אותי בכלל. ואני אגיד יותר מזה שגם אני ראיתי את הפוסט הזה, כי מן הסתם תורגתנו אליו, ויכול להיות שגם אתם יצא לכם לראות. אני רק אשאל אתכם, מה הקשר בין שירים ליד שתיים, ולמה שאני אזכור שהגבתי את הדבר הזה ביד שתיים? זאת אומרת, חוץ מזה שעשו פה אחלה משחק, מה הקשר למותג? איפה המסר הפרסומי ואיך זה שרת את המטרה של יד שתיים? זה פוסט ששרת את המטרה של פייסבוק, לייצר אינגייג'מנט ולקבל כסף ממפרסמים. על גרום לאנשים לעסוק בעצמם, אבל איך זה זכיר בשביל יד שתיים? איך זה קשור ליד שתיים? שום קשר. הם לא קשרו את זה לכלום. אתם מבינים? וזה מה שנקרא להאכיל את המפלצת. על זה דיברתי בדיוק, שאנחנו לא פה בשביל לוותר את הציבור, ואנחנו לא פה בשביל להאכיל את המפלצת, ויש הבדל בין יד שתיים ששואלים שאלה לא קשורה, לדורק שיודעים בדיוק מה המטרה שלהם ברשת, וכשהם עושים פוסט הם יודעים שהם מקבלו מאות אם לא אלפי תגובות, אבל המטרה שלהם היא מה? מה המטרה של דורקס? אבל הם לא בוחרים פה עכשיו, המטרה היא תגובות, אז מה הייתה המטרה שלהם מהפוסט? להיות זכירים, להיות בתודעה, לא לעזוב לשניית הצרכנים שלהם שכל הזמן יחשבו דורקס, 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 דורקס שלוש פעמים בשבוע. בשאיפה שכשהם חושבים על סקס הם יחשבו דורקס. כי הם התרגשו מעצמם כשהם הגיבו על הפוסט של דורקס. לעומת זאת, להתרגש מעצמך כשאתה מגיב על פוסט של יד שתיים שלא קשור ביד שתיים, לא משאיר אותך עם שום רגש שקשור ליד שתיים. אתם מבינים? אז יש הבדל בין להיות פעילות מוצלחת לבין להיות פעילות שבאמת משיגה את המטרות שהמותג והעסק הגדירו. ואנחנו נדבר על זה עוד הרבה כשנדבר על אסטרטגיה, אבל אני רציתי שאתם תהיו מודעים לזה שנתתם סיבות להאמין. אם אתם צריכים לתת מקור, תתנו מקור. אם אתם צריכים לתת מחקר, תתנו מחקר. אם אתם צריכים דעה, אז אתם צריכים להגיד של מי הדעה או מה הצדקה לדעה הזאת. ואם זה סמכות נתפסת, דיברנו על זה. אוקיי? כל הנושא שפיתחנו בסיבות להאמין, זוכרים שדיברנו על זה במסר הפרסומי? זה פשוט מופיע פה קצת אחרת, בהקשר של שיח. אוקיי, אני אעצור פה, אנחנו נמשיך אחרי הפסקה, רבע שעה הפסקה, בסדר? וטיפה עניינו. וכמובן שאם מישהו רוצה לשאול אותי משהו, אני פה. אני ממשיך מאיפה שסיימנו בחלק הקודם, עכשיו אנחנו בחלק השני של השיעור, אני ממשיך באותו שקף. מהי התועלת האמיתית שמרוויח הגולש? שימו לב, דיברנו על זה במסר הפרסומי, אבל זה פשוט פה כדי להזכיר לכם מה הופך תוכן לבולט וזכיר.
חייב מיד בהתחלה שתעבור גם התועלת הרגשית וגם הרלוונטיות. אני לא מרחיב על זה, כי דיברנו על כל זה במסר הפרסומי, במסר האפקטיבי. זה אותו דבר לגבי טקסטים קצת יותר ארוכים, וזה נורא נורא חשוב שהדברים האלה יהיו בתחילת הטקסט, כי אתם זוכרים, זה לא אני, זה לא אני, זה לא אני, זה אני. זה התהליך. אוקיי? מה ישכנע את הקהל בזה? ופה אנחנו הולכים לקהל הפסיכוגרפי והסיבה להאמין, ואתם זוכרים שדיברנו, אנחנו שואלים את עצמנו לגבי הקהל הפסיכוגרפי, איך אנחנו מגדירים אותו? איך אנחנו מתחילים להגדיר קהל פסיכוגרפי? אנשים שמאמינים ש... זאת אומרת, מה ישכנע אותו זה איך אני משתמש במה שהוא מאמין בו כדי להוביל אותו לאן שאני רוצה להוביל אותו. אוקיי? אפרופו, זה בדיוק ההפוך מהדבר הזה של ה... להמציא קהל ששואל אותך את השאלות שנוח לך לקבל כי אתה רוצה לקבל, אבל הפוך. אתם צריכים להבין בדיוק הפוך, מה הם רוצים באמת לשמוע, מה באמת ישכנע אותם. למה זה רלוונטי להם? אני מחבר את זה לתועלת, אני לא מתעכב על זה. והדבר האחרון, מהם הפרמטרים שנגדיר כדי לוודא שהפעילות שלנו עובדת. זאת אומרת, שאנחנו מגדירים מראש את המטרה של התוכן, ואנחנו אומרים, אנחנו רוצים פה X צפיות, אנחנו רוצים פה X אחוזי צפייה, אנחנו רוצים פה X תגובות מסוג מסוים. לא סתם תגובות. אני לא סופר כל תגובה. תגובה שלילית היא לא טובה לי. תגובה שהיא לא שאלה למומחה, אם הגדרתי לעצמי תדמית ומומחיות, לא מעניינת אותי. אוקיי? אבל אני חייב להגדיר פרמטרים מדידים, כי אם אני לא מגדיר פרמטרים מדידים, אני לא יודע אם הצלחתי או לא, והלקוח שלי לא יודע אם הוא הצליח או לא, וזאת בעיה. עכשיו, תזכרו משהו אחד לגבי הנאות לפעולה ולגבי תוכן. זה נכון שכביכול אין לכם שום מגבלה טכנית לשים כמה הנאות לפעולה שאתם רוצים בכל פוסט בפייסבוק, נכון? אתם יכולים להגיד לאנשים גם להירשם, גם להגיב, גם לצפות בסרטון וגם ללחוץ לאתר לעשות משהו. אתם יכולים. השאלה היא אם אתם כצרכנים מוכנים לעשות כל כך הרבה פעולות מפוסט אחד, ומה קורה כשיש הרבה אופציות בפוסט. מה אתם עושים? הרבה אופציות זה הנאה לפעולה? כן, כל מיני, כאילו, גם תכתבו תגובה וגם תצפו בסרטון וגם תבואו לאירוע וגם תשאירו פרטים וגם תיכנסו לאתר. אולי זה כבר מחכים להם. מה? במקרה... אולי, אולי. אוקיי, אז עכשיו תשמעו את חוק האינגייג'מנט. חוק האינגייג'מנט אומר שככל שנדרשות יותר פעולות, יש פחות סיכוי שהגולשים יבצעו אותם. עכשיו, כל דבר זה פעולה. זאת אומרת, עצרתי על הפוסט שלכם ולחצתי קרא עוד, זה פעולה. לחצתי לייק, זה פעולה. לחצתי על קישור, זה פעולה. התחלתי להגיב, זה פעולה. עשיתי שיתוף, זאת פעולה. כל דבר כזה זה פעולה. ופייסבוק סופר את כל הפעולות האלה, כי הוא יודע שככל שיש יותר פעולות, ככה כמות הגולשים שעושה את הפעולות האלה יורדת. אז השאיפה שלנו זה לשים רק הנאה לפעולה אחת בכל פוסט. וזה משהו שהמון לקוחות קשה להם להפנים, כי הם לא מבינים למה אי אפשר גם וגם, כי הם רוצים באותו פוסט שהם משלמים עליו גם וגם. ואז אתה מנסה להסביר להם ואתה אומר להם את המילה הזאת. הנאה לפעולה אחת שלכם עושה קניבליזם להנאה השנייה. זאת אומרת, לא רק שיש תחרות בניוז פיד עם כל המתחרים שלכם ו7,000 סוגים שונים של תוכן אחרים, אתם גם מתחרים בעצמכם על תשומת הלב של הגולש. אז אני שואל, מה הפריוריטי נאמבר 1 של הפוסט? מה ההנאה לפעולה הכי חשובה? ואני דואג שההנאה לפעולה הזאת זה מה שהגולשים יעשו. כי אם אני אתחיל להתפזר, חבל. אז תשימו לב לדבר הזה, זה מאוד מאוד חשוב, ונדבר על זה גם באסטרטגיה, ונדבר על זה בעוד אספקטים. חוקי הדביקות של התוכן, נעבור עליהם ממש מהר, כי זה בסופו של דבר מאוד מזכיר, אבל זה פשוט היפוך הפרספקטיבה. פה אנחנו מדברים על מה מדביק אנשים לתוכן, מה גורם להם לעקוב, מה גורם להם להגיב, מה גורם להם להתייחס. מדבר בשפה פשוטה וברורה להם, אוקיי? אני מדגיש את מה שחסר פה בשורה. שפה ברורה ופשוטה להם, לקהל הפסיכוגרפי.
קצר וממוקד מטרה, מתחיל באקשן. דיברנו על זה שאנחנו לא אוהבים הקדמות. זוכרים שראינו את הקריאה הסורקת ודיברנו על 1-2-3-4-5-1-5-4-3-2-1? זוכרים שדיברנו על המודל הזה? יש לכם אותו במצגת. אז קצר וממוקד מטרה. עכשיו שימו לב, קצר זה מטעה. קצר וארוך, דיברנו על זה, הם יחסיים. אין כזה דבר קצר מוחלט וארוך מוחלט. יש מה קצר בשביל הקהל שלי כאן עכשיו. שני פרמטרים. אוקיי? ותשימו לב שעבור אותו קהל התשובות האלה משתנות לפי ימים שונים בשבוע, שעות שונות של היום. האם הם פנויים לזה עכשיו בבוקר, לכזה אורך של פוסט בנושא הזה, או שזה צריך לפגוש אותם בערב? האם הם פנויים לזה באמצע השבוע, או שהם צריך לחכות איתם לסוף שבוע לפוסטים כאלה? רובכם, מתי לחצתם על המודעה שהביאו אתכם לקורס הזה? על הפרסום שהביאו אתכם לקורס הזה? בערב? ברוב הסיכויים, בסופש. כי בכל שאר הזמן אתם עסוקים בעבודה האמיתית שלכם, במה שאתם מתפרנסים ממנו, בחיים השוטפיים שלכם, ואז מגיע הזמן של הסוף שבוע, ויש לכם זמן לטפל בהעשרה המקצועית, האישית, מה שזה לא יהיה. עכשיו, מן הסתם כשמפרסמים צריך לדעת דבר כזה, ואז לא מבזבזים חשיפות בתחילת השבוע, ובטח לא בבקרים, כשהקהל שלך נמצא בעבודה שלו, וזה לא הזמן שהוא אמור להראות את עצמו בפייסבוק, והוא לא יהיה בפייסבוק, אבל לפגוש אותו בערב, או לפגוש אותו בסופי שבוע, ובפייסבוק אפשר לתזמן את המודעות, גם מבחינת שעות וגם מבחינת ימים, ואז אנחנו רואים אפקטיביות הרבה יותר גדולה לחשיפות. עכשיו, כמובן שאם אתם לא יודעים ואתם לא בטוחים מתי הקהל זמין, אז אפשר לעשות ניסוי. אפשר להריץ מה שנקרא בכמות קטנה של כסף את המודעה למשך 24, 48, 72 שעות, ולראות באיזה שעות קיבלתם הכי הרבה אינגייג'מנט, ואז להגדיל את התקציב ולתחום את החשיפה של המודעה לשעות שראיתם בפועל שהיא עובדת בהם הכי טוב, וזה מן הסתם יהיה יותר אפקטיבי. שואל שאלות מערבות ולא תשובות בקצרנות. תשימו לב, דיברנו על הנושא הזה של ההפעלה ואיך שואלים שאלה, ולא ענינו על התשובה הזאת, לא ענינו על השאלה הזאת של מתי הגולש מגיב. אז מתי הגולש מגיב? זוכרים, אמרנו שאנחנו לא פה בשביל לעבוד בשבילכם, אנחנו לא סתם נענה לכם על שאלות רנדומליות, בטח לא כשאנחנו לא יודעים מי אתם או מה יוצא לנו מי לענות עכשיו על השאלה הזאת. אז מתי כן אנחנו מגיבים? שחסר מידע? מה? אני גיליתי שלפעמים כשבכוונה לא משאירים, לא נותנים לקהל יד את כל המידע. כן. אז הוא שואל כל מיני שאלות ואז זה גורם לאינגייג'מנט. נכון, השאלה היא אם השאלה שחוזרת זה בכל התגובות מחיר, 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 מחיר. אז זה האינגייג'מנט שאני רוצה? זה נראה כאילו אתם מסתירים את המחיר. את צודקת לגבי לא צריך לתת לו הקהל את כל המידע. צריך לתת לו רק את המינימום מידע שצריך בשביל לקבל ממנו את ההנאה לפעולה. אבל השאלה היא, למה אנשים יגיבו עכשיו? למה אנשים יגיבו עכשיו? שמה? נכון, איזו רגשית. תועלת רגשית. תשימו לב, מי מגיב פה על פוסטים? באופן כללי? מעט מאוד אנשים. אוקיי, בסדר. קודם כל תתחילו. אני רוצה שתתחילו. ושוב, יהיה לכם מאוד קשה לדרוש את זה מאחרים אם אתם לא תתנסו בזה בעצמכם. זה בדיוק המקביל של אני לא יכול ללמד אתכם קופירייטינג מתוך תיאוריה. אני פה מ-20 שנה של ניסיון להעביר לכם מתודה שאני עושה בפרקטיקה של יום יום. אתם מבינים? אותו דבר לגבי הרשתות החברתיות, אותו דבר לגבי AI, אותו דבר לגבי כל הדברים האלה. אם לא תתנסו בזה, יהיה לכם רק תיאוריה. ותיאוריה לא מספיקה, לצערנו. אז אנשים מגיבים כשבאמת הם מרגישים תועלת אמוציונלית, ותשימו לב שאחת הדרכים לגרום לאנשים לתועלת אמוציונלית, זה לשאול אותם שאלה שבתשובה הם מרגישים שהם מייצגים את עצמם איכשהו. והם גאים בייצוג הזה. וזה משהו שמאוד מאוד מפעיל אנשים, והרבה פעמים באמת
לא אכפת להם מי שואל את השאלה, כמו במקרה של יד שתיים. שלא באמת אכפת לאנשים מיד שתיים, אכפת לאנשים שהם יראו איזה שיר הם בחרו, ומה זה אומר עליהם. ואנחנו נחזור לזה בעוד דברים, אבל תזכרו את הדבר הזה, אף אחד לא משאיר תגובה אם הוא לא מבין שהתגובה הזאת תקבל יחס. גם ממי שכתב את הפוסט, וגם ממגיבים אחרים. זה מאוד מאוד חשוב לזכור, כי תזכרו את הסרטון שלנו מההתחלה, ועד כמה חשובים המגיבים הבאים. עכשיו, אחד המשפטים החשובים בסרטון שראינו, אומר, New followers emulate followers. עכשיו, ראיתם בסרטון שהעוקב הראשון שמגיע משמש דוגמה לעוקבים אחרים. ברגע שהוא מקבל לגיטימציה מהראשון, אחרים מבינים שזאת הדרך לבוא להצטרף. אז אותו הדבר עם המגיבים הראשונים של הפוסטים שלכם. אם הם הגיבו כמו שרציתם, תהיו שם כדי לחזק אותם, תהיו שם כדי להראות לכל שאר המגיבים שככה אתם רוצים שיגיבו, ותקבלו באמת את כל המגיבים הבאים, שכבר ירגישו יותר נוח להגיב, כי אחרים כבר הראו להם איך נכון להגיב כאן. תלוי איזה תגובה, אני יש לי לקוח למשל שהמון תגובה שמקבל זה הקוצר שלכם יקר. אוקיי, אז עכשיו, זה לא התגובה שהוא רוצה, נכון? לא. אז... לא, מצד שני, זה עוזר לי להרחיב את אינגייג'מנט בפייסבוק, אז אני... איך את עונה לתשובה לאלה? אני לא עונה לתשובה. חווה. אני מתלבטת על זה האמת, אבל... כשאומרים את זה לאח שלי, אז הוא אומר, נכון, המצב שלי יקר בצלת, והמסבירה. תראו, אני רק אגיד כזה דבר. אני רוצה שתזכרו שיקר וזול זה בדיוק כמו ארוך וקצר, זה יחסי סובייקטיבי ואינדיבידואלי. לגמרי, בגלל זה אני... עכשיו... אני רוצה רגע להסביר לכם שנייה, אני אעצור שנייה על הדבר הזה, כי זה דבר חשוב, ואתם כולכם מן הסתם תתמודדו עם הדבר הזה, עם לקוחות שיגידו לכם יקר לי, או יגידו ללקוחות שלכם יקר לי. בסדר? אתם זוכרים שעשינו את המשחק עם העת? כמה עולה העת? ואמרנו שהמחיר הוא רגשי. אוקיי? לקוח שאומר לי יקר לי, אני עושה שאלה פשוטה, אני שואל אותו כמה אתה מוכן לשלם, ואז הוא נוקב במחיר ש... אם הוא משמעותית הרבה יותר זול, אני אומר לו, תקשיב, זה מחיר שלא תקבל בו את הרמה שאני יכול להציע לך במסגרת הניסיון שלי. יש מי שיציע לך במחיר הזה עבודה, האם אתה רוצה שאני אחבר אותך לאנשים האלה? ב-99% מה אני שומע חזרה? לא. לא, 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 תגיד לי כמה אתה רוצה. עכשיו, זאת אסטרטגיה ש... צריך לעמוד מאחוריה וצריך להבין שהקהל מגיע עם מוכנות לשלם סכום מסוים שמבחינתו הוא זול או יקר או סביר. בסדר? איפשהו על הסקאלה. וזה אחריותכם כבעל עסק או כמפרסם של בעל עסק לבוא ולהגיד עכשיו לצרכן שכתב יקר לי, מה אתם טענו לו במקרה הזה? כי אני מזכיר לכם, אתם עונים כרגע מול כולם, אתם לא עונים רק לצרכן הספציפי הזה, הוא כתב בתגובה ציבורית. השאלה איך משכנעים את הלקוח? לא צריך. שאנחנו עונים בצורה כזאת, בטוחה שהוא יעשה... לא צריך, לא צריך לשכנע כרגע את הלקוח בכלום. רגע, אני רוצה קודם כל שנעשה מעבדת מחשבות. איך טענו ללקוח שכתב לי עכשיו, בתגובה לא קשורה למה שכתוב בתוכן, המוצרים שלכם יקרים. כאילו, את פשוט יכולה להגיד, תשמע, המחירים שלנו מתומחרים, המוצרים שלנו מתומחרים על בסיס הרמה שאנחנו מציעים במוצר. הקטגוריה מלאה במחירים. אנחנו לא מכריחים אף אחד לקנות פה. אוקיי? עכשיו, כמובן שאפשר לשחק את זה ביותר דיפלומטיות, אבל הנקודה היא שהתשובה הזאת היא לא לבן אדם שכרגע הגיב. כי אותו אנחנו לא נצליח לשכנע. בשביל מי התגובה? מה שאומר, אחרים יקראו את התגובות שלכם לאחרים, במיוחד כעמוד, אוקיי? אבל גם כבן אדם. וזה יכתיב להם איך להתנהל מולכם, אוקיי? זה משהו חשוב לזכור. עכשיו, זה יותר חשוב להבין שאם המגיב הראשון שלי כרגע לא הגיב את התגובה שרציתי, מה אני עושה? מה אני עושה? לא? לא, אין, הפוסט באוויר, כבר המודעה המקודמת, מה? אם אין בכלל תגובות?
לא, יש תגובה, זה פשוט לא, זה אפו, אני כתבתי פה סופר רציני, התגובה הראשונה היא, מה אני עושה? מתערב. זה אבוי לכם. הבנתם? אנחנו לא מגיבים לבן אדם שהגיב כרגע. אנחנו לא מנסים לתקן אותו. אנחנו מגיבים תגובה שתבהיר לכל מגיב נוסף שלא ככה. אנחנו מצפים שיגיבו על הפוסט ואנחנו עוזרים להם להבין איך כן. ואנחנו לא נוזפים ולא מחנכים. כי לצורך עניין, אם מישהו היה כותב לי, התגובה שלי הייתה מתחילה ב... אני מאוד שמח שהצלחנו להצחיק אותך, להצחיק זה, לצחוק זה בריא, אבל אני מאוד אשמח לדעת מה דעתך על 1, 2, 3. וכמובן שהוא לא יענה על זה, אבל מגיבים אחרים יראו את התגובה הזאת ויבינו איך נכון לענות פה לפוסט. עכשיו מספר לכם סיפור, תגידו לי, תעצרו אותי אם כבר סיפרתי עליו. היה לי זוג חברות שעבדו על סרט Head Start, סיפרתי לכם את זה? אוקיי. זו חברות שלמדו קולנוע ועשו את הסרט ביקורים הראשון שלהן, והסרט עסק בנושא המאוד מאוד מאוד טריגרי וראוי שנקרא לידה שקטה. עכשיו, עבור אלה מכם שלא שמעו את המושג הזה, וברוך השם שלא שמעתם, זה אחד המושגים המחרידים ביותר, זה כשילד נולד ללא רוח חיים, ומסתבר שיש אלפי זוגות בישראל שעוברים את החוויה המזעזעת והנוראית הזאת והאיומה הזאת, והבעיה הייתה המון המון שנים שאף אחד לא מדבר על זה בשום מקום, אף אחד לא נוגע בנושא הזה בכלל, ויותר מזה, כשהם ניסו לעשות את הסרט והם ניסו לקבל מימונים, אף חברה לא הייתה מוכנה לעזור להם, ותבינו שמדובר בסכומים מגוחכים שהחברות האלה אפילו לא סופרות, ואף אחד לא היה מוכן לשים שקל, כי אסוציאטיבי, אפילו לתרום מקום לצילומים, כלום. ואז הם הלכו והם עשו Head Start, וה-Head Start הזה התחיל בסדר, כי המעגל הראשון של החברים נרתם, אבל הוא הגיע ל-20%, ושם הוא נתקע, ואז הם לא הצליחו להגיע לסכום מן הסתם, והיא פונה אליי משהו כמו 48 שעות לפני סיום הקמפיין, בפאניקה, והיא אומרת לי, מייקל, תציל אותנו, אני לא יודעת מה לעשות, אני צריכה את העזרה שלך, אני צריכה שה-Head Start הזה ייסגר, כי אם אני לא, אני לא מקבלת את הכסף של אלה שכן טוב. ואני מסתכל על ה-Head Start, והדבר הראשון שאני רואה זה את הסרטון הבא. שלום, אנחנו לימור ו... לא זוכר את השם של השנייה, תסלחו לי. ואנחנו עובדים לסרט הביקורים החדש שלנו, עזרו לנו להגשים חלום, את החלום שלנו לעשות את סרט הביקורים. למה שאנשים שלא מכירים אתכם ירצו להגשים לכם את החלום? מה הסיבה שהם ישים פה עכשיו כסף? אף אחד לא חייב לכם שום דבר, אתם בפלטפורמה שכולם מבקשים בכסף על החלומות שלהם, מה הסיבה שיתנו לכם את זה פה? אז אני מסתכלת ואומרת, תגידי, שינוי אסטרטגיה, אני הולך לעלות פוסט אצלי בפרופיל, אוקיי? קודם כל אנחנו משנים את כל הטקסטים פה ב-Head Start, שהם בכלל לא סביב הנושא של הסרט שלכם, אלא סביב הנושא של אף אחד לא מדבר על לידה שקטה. מי הקהל הפסיכוגרפי שאנחנו רוצים לרתום פה? אנשים שעברו או שמכירים אנשים שעברו לידה שקטה ומבינים את הצורך הזה. ואז ישבתי וכתבתי פוסט מאוד מאוד ארוך, ועם זאת, הייתה הנחיה, וזאת הסיבה שאני אספר לכם את הסיפור הזה. אמרתי לה, לימור, את מכירה הרבה אנשים שעברו לידה שקטה, נכון? כי עשיתם תחקיר בשביל הסרט, מכירה. אני רוצה שאת תביא לפחות 5 נשים לפוסט שאני תכף שולח לך קישור אליו, שכולן ייכנסו לפוסט הזה ויספרו בתגובות את הסיפור שלהם על הלידה השקטה שלהם. כי אני רוצה 5 תגובות שיראו לגולשים האחרים. ומה קיבלנו? פוסט כזה של תגובות מנשים וגברים שסיפרו לנו על לידות שקטות, ובעיקר נשים כמובן, מן הסתם, ושיתופים לכל קבוצת נשים אפשרית, והם סגרו את ה-Head Start בתוך פחות מ-48 שעות. כי פתאום הייתה מטרה רגשית, ופתאום אנשים הבינו למה לשים פה את הכסף. וזה לא היה בשביל להגשים חלום של,
שתי יוצרות קולנוע, זה היה בגלל שהם רצו להרגיש שזה שהם עכשיו מספרים פה את הסיפור שלהם, עוזר לנושא הזה להגיע לעוד אנשים, וימנע מאנשים שהיו במצב, כאילו, שיכולים להיות במצבם, להיות במצב המבודד והמאוד מאוד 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 מתסכל הזה, שזוגות וגם, מן הסתם, גם נשים שלא בזוגיות יכולות לחוות. אז הנושא של התגובות והמגיבים הראשונים והעידוד של המגיבים הראשונים הוא נורא חשוב, ומה שאני עשיתי עם החברה הזאת זה לא משהו שעשיתי פעם ראשונה, אנחנו המון פעמים מפעילים מה שנקרא את הצבא הקטן שלנו, יש לנו את הצבא שלה מאחורי הקלעים, הכמה חברים טובים שלנו שאנחנו בדיל איתם, שאני עכשיו שולח להם פוסט ואני אומר להם אני צריך תגובה כזאת וכזאת, תיכנסו להגיב, וזה אנשים שיגיבו עכשיו, כי פייסבוק עובד על זמן אמת, אוקיי? או שאני אגיד לחלק מהאנשים תיכנסו בערב, כדי שזה יקפיץ את הפוסט לניוזפיד בערב, כי שעות, אוקיי? אז אתם לא מחכים ליד המקרה, ואתם לא סומכים רק על המזל, ואתם לא משאירים את הכל לשכנוע בתוך הפוסט, אתם משתמשים בכל תרגיל מנוכח אפשרי, כדי להשפיע פסיכולוגית ולהשיג את המטרות שלכם. אוקיי? זה הדרך. אחרת, אין תוצאות. אוקיי, משתמש באמת, פועל על מניעי ליבה, דיברנו על זה, זה קרה פסיכוגרפי, משתמש במדיה עשירה. אגב, אפרופו פועל על מניעי ליבה, השורה הראשונה של הפוסט שלי על הלידה השקטה היא, אתם לא רוצים לדבר על זה. זאת הייתה השורה הראשונה, זה מה שהיה, זה עצר אנשים. אוקיי? והם עוד לא יודעים איך זה רלוונטי אליהם, הם רק יודעים שיש פה משהו שעשו, יש פה משהו ואז המשכתי. המשכתי, מה שנקרא, לתקוע את העת חפירה הזה בתוך המקומות הכואבים, אוקיי? זה בדיוק זה, זה לא לרחם, זה לא להיות נחמד, זה לא להיות מנומס, זה לא בואו תאהבו אותי, זה. תחשבו על עצמכם, תחשבו על עצמכם, תחשבו על עצמכם, תעשו מה שאני אומר. אתם מבינים? כל עוד הסכמתם איתי לגבי עצמכם, אין סיבה שבסוף לא תעשו מה שאני אומר. אבל בשביל זה אני צריך להבין, עם מה אתם תסכימו איתי ותסכימו איתי ותסכימו איתי ותסכימו איתי. ואז, לא הוביל אתכם. משאיר מקום ברור ומניע לקהל הגולשים. זה משהו נורא נורא חשוב. אמרתי לכם שפייסבוק הוא לא לוח מודעות, אף שום דבר במדיה הדיגיטלית הוא לא לוח, כאילו במדיה, בסושל, הוא לא לוח מודעות. אתם חייבים מראש, כשיש לכם את המטרה של הפוסט, להבין איפה הגולשים ייכנסו. אם המטרה היא תגובות, אתם חייבים למצוא סיבה מספיק טובה לגולשים להגיב. לא תעבוד כל שאלה שתשימו שם. והכי לא יעבדו שאלות של כן ולא. או שאלות שיש להן פתרון אחד. אוקיי? אתם מחפשים שאלות שכולם יכולים לענות עליהן, כל אחד את התשובה שלו וכל אחד ירגיש טוב עם התשובה שלו. זה מה שאנחנו מחפשים. זה סוג השאלות שאנחנו מחפשים. אוקיי? לראות בתוכו את עצמם ולבטא את עצמם בהתאם, דיברנו על זה, זה הרלוונטיות, מידע מניע לפעולה, כמובן דיברנו על זה נותן ערך מוסף. מה זה ערך מוסף? זה עוד מושג שמסתובב המון טעויות. כל דבר שכל אחד אחר לא מספר. לא. אולי ערך שהוא יותר גדול ממה לא. עכשיו תראו רגע משהו. ערך מוסף זה מושג שכמו הרבה מושגים אחרים מסתובב בשוק עם הטעיות ותפיסות גנריות בגלל שרוב האנשים אפילו לא עוצרים להגדיר אותו כמושג, אבל זה מושג מקצועי שעכשיו אני הולך לתת לכם אותו ככלי עבודה ואתם תתחילו להשתמש בו רק ברלוונטיות הזאת. ערך מוסף הוא בעצם התועלת שהקורא מקבל רק מעצם זה שהוא קרא את הפוסט בלי שהוא עשה שום דבר. הוא לא היה צריך לעשות את ההנאה לפעולה, הוא לא צריך לקנות כלום, הוא לא צריך, זה לא תלוי מבצע, זה לא תלוי שום דבר. זה, בוא נה, התרגשתי מלקרוא את הפוסט הזה. וזהו, אתה לא צריך לעשות עכשיו כלום יותר, זה הערך המוסף של הפוסט. או בוא נה, נורא צחקתי מהפרסומת הזאת, בגלל כמו מערכון, היא נורא הצחיקה אותי, עם הטורטלים. אז, אוקיי, אבל אתה צריך לקנות עכשיו בסוף הפרסומת בשביל ליהנות מהפרסומת? לא. אז ערך מוסף היא התועלת עבר מוצרית שאני נותן למי שנחשף לפרסום שלי. ושימו לב, אני לא משתמש במילה צרכן, כי האנשים האלה הם עדיין לא צרכנים, הם עדיין לא קנו כלום והם לא צריכים לקנות כלום בשביל לקבל את הערך המוסף שאני נותן.
אוקיי? אז אני מקווה שעכשיו המושג הזה מסודר אצלכם, ואני עוד אחזור אליו בהמשך, כי מן הסתם צריך לתרגל את זה, אתם זוכרים, עם מושגים חדשים צריך כל הזמן לחזור עליהם כדי להחליף את המידע הישן. ממשיך להיות מעורב בשיחה, כי זוכרים, לא לוח מודעות, וזה מאוד מאוד חשוב אגב להראות לאנשים שאתם נמצאים בשיחה, כי כשאתם רואים למשל פוסט של עמוד, שיש עליו מלא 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 תגובות והעמוד לא מתייחס, מה אתם מרגישים? הם לא נמצאים פה, הם פשוט מתעלמים מזה, הם עושים את זה סתם. זאת התחושה שזה נותן, זה לא בהכרח האמת, אבל זה התחושה שזה נותן. עכשיו, המון לקוחות לא נמצאים שם, או כי הם לא יודעים, הם לא מבינים, אין להם זמן, הם לא רוצים לעקוב אחרי זה, הם לא באמת אוהבים לעשות את הדברים האלה, או שאין להם את הכוח אדם שהתפקיד שלו זה לעשות את הדברים האלה. אבל בתכלס, מי שבאמת צריך להיות פה, זה לא רק מנהל סושיאל, זה גם שירות לקוחות. שניהם צריכים להיות פה, בסנכרון. רצוי מאוד שמנהל סושיאל יבין משהו בשירות לקוחות, וכמובן יכיר את השירות שהלקוח שלו באמת מסוגל לעשות. אגב, סתם שתדעו שכשאני עשיתי את התוכן של אלטמן, וניהלתי טכנית את העמוד שלהם, מי שענה לפוסטים זה הדיאטניות של אלטמן. לא אני. גם בהודעות הפרטיות וגם בתגובות. כי אין לי את הידע. אז אני לא חבל על הפינג פונג המיותר. הימנעו מטיזרים. הימנעו מטיזרים. טיזרים הם נחלת העבר. אוקיי? טיזרים הם משהו שכשהיה ערוץ אחד וערוץ שתיים ושני עיתונים, שלושה עיתונים מרכזיים ושלטי חוצות ושלוש תחנות ברדיו שכולם הקשיבו להם, אפשר היה, אם היה לך הרבה מאוד כסף, לקנות מיקום של שלטים בכל הארץ ולהגיד משהו טיזרי ששבוע אחרי כשהמודעה מתחלפת, אנשים אולי היו זוכרים ששבוע קודם היה שם טיזר. אבל הנה הקטע. אתם רוב הסיכויים לא מחכים עכשיו לשום דבר משום עסק, לשום מבצע, לשום מוצר, והדברים שאתם כן מחכים אליהם, אתם לא צריכים את הטיזר. אבל תראו מה למשל איקאה עושה. איקאה לא תגיד לכם היקונו לאיקאה סייל. היא תעלה עם שלטים שאומרים איקאה סייל תאריך. כי הקהל שבאמת מחכה לאיקאה סייל זה המידע היחיד שהוא רוצה לקבל. וזה המידע היחיד שהופיע בשלט. וזה. ושום דבר אחר, לוגו איקאה. אין משהו אחר בשלטים. אתם מבינים? וזה מותג בינלאומי. אגב, עלתה דוגמה בקבוצה שלנו. אז תסתכלו, תראו, זה ממש ניכר לעין. עד כמה המסר שלהם הוא מאוד מאוד חד. אז להימנע מטיזרים, טיזרים זה בזבוז של כסף, וזה בזבוז של זמן. ואגב, אני רואה את זה כל הזמן בפייסבוק. זאת אחת הטעויות הכי רווחות. עושים את זה אנשים שאני ממש מעריך, וזה לא יומן שהם נופלים בזה כל פעם מחדש. מחר אעלה פה את המאמר החדש בבלוג שלי. בעוד שלושה ימים אני הולך לעלות בלייב מיוחד. מה יש לי לעשות עם המידע הזה עכשיו? זה יעלה לי עוד שלושה ימים בפייסבוק. אני אתייחס לזה אם יהיה לי זמן. זה, אני אגיע, כאילו, אף אחד מכם לא מתייחס לטיזרים בפייסבוק. אף אחד לא רואה טיזר ואומר לעצמו, אוקיי, אני צריך לראות מה הוא עשה. מחר אני אכנס לפרופיל שלו ואני אראה את זה. אתם מבינים? תגידו לי שאני טועה. אבל מה עם הלייב עכשיו? אז לגבי לייב, זה סיפור אחר, ונדבר על זה בווידאו יותר בהערכה, אבל באמלק שלו, אם לייב לא שווה את הלייב, תמיד עדיף לצלם, להקליט, לערוך, ולהגיש בתנאים שאת רוצה, כי 99% מהאנשים שעושים לייב, אף פעם לא חשבו מה זה לעמוד מול מצלמה ולהעביר שידור. הם לא יודעים. והם גם לא מבינים שזה שאתה החלטת ומתאים לך עכשיו והפעלת מצלמה והפעלת לייב, אנשים בפייסבוק לא עכשיו הצטרפו לדבר הזה כי יש להם סבלנות מוגבלת גם ככה. אז מישהו עומד ומשדר מהופעה, כמה זמן אתם תישארו בלייב הזה? זה חבר, ממש טוב, שמשדר עכשיו מהופעה. של זמר שאתם אוהבים. שבע שניות, בהנחה שהסאונד בסדר. קשה. זה חבר שאני אוהב באמת. באמת.
אתם מבינים? זה, אני רוצה שאתם תזכרו את הדברים האלה. אני רוצה שאתם תבינו איך זה עובד. איך זה עובד זה איך שאתם כצרכנים מוכנים לקבל את זה. זה הסוד. זה איך אתם כצרכנים מוכנים לקבל את זה. פה, בגלל זה, הוויכוח שלכם הוא לא עם מייקל, הוויכוח שלכם הוא עם עצמכם. איך אני, איך הילדים שלי, איך הבן זוג בת זוג שלי, איך ההורים שלי. אתם מבינים? זה לא אם מייקל צודק או לא צודק. תשאלו את עצמכם מה הם היו עושים, מה אתם הייתם עושים. אתם תגיעו לו תשובות. זאת האמת. אוקיי? אם ענו משאלות רטוריות, שאלות רטוריות לא עוזרות לנו בשום דבר, הם בטח לא מייצר תגובות, אוקיי? תשימו לב, שאלה רטורית אף פעם לא תבוא בהנאה לפעולה בגלל ש... בדיוק. וכמובן, אם ענו מקלישאות, אנחנו כולנו מבינים למה. עכשיו בואו נדבר קצת על שימוש בוויז'ואל, כי דיברנו על שבטי חוצות ודיברנו על פרינט, והתייחסנו קצת ל... לדרך הקונספט, הסתכלנו על ויז'ואלים מסוימים, ו... תשימו לב שכשאני אומר את המילה הזאת, ויז'ואל, זה משהו שמאוד מאוד התרגלתי אליו, כי בתעשייה כשאנחנו מתייחסים לאלמנט הגרפי שעולה עם תוכן, אנחנו קוראים לו ויז'ואל. אוקיי? אם זה ויזואלי, אם זה מעוצב, זה נקרא ויז'ואל. וזו שפה פנימית של התעשייה, אז אפשר להגיד זאת התמונה של הפוסט, אבל זה לא בהכרח יהיה, ויז'ואל הוא לא רק תמונה של פוסט, ויז'ואל הוא גם מה שעולה בבלוג, ויז'ואל הוא גם מה שעולה בניוזלטר, ויז'ואל כל דבר ויזואלי שמצורף שהוא חלק מהקריאייטיב. עכשיו, אחד הדברים הכי חשובים שאנחנו צריכים לזכור לגבי ויז'ואל, זה שאם אנחנו כבר משתמשים בו, הקופי שיהיה על הויז'ואל, הטקסט שיהיה על הויז'ואל, אף פעם לא יסביר מה רואים. אוקיי? כי זה לבזבז, זה להגיד את המובן מאליו, זה לבזבז זמן, אתם זוכרים, זאת סריקה. ואתם זוכרים את, את השקף הזה של... אתם תקראו את זה קודם, ואז אתם תקראו את זה, ואז אתם תקראו את זה, ורק בסוף אתם תקראו את זה. זה בדיוק הקטע שוויז'ואל צריך לקחת בחשבון. אם יש עליו טקסט, הוא ימשוך את העין, העין תקלוט את התמונה ואת הטקסט, והיא תחבר ביניהם. והמטרה היא שהטקסט ישלים את הוויז'ואל, והוויז'ואל ישלים את הטקסט. והבאתי לכם פה כמה דוגמאות, לא רק בשקף הזה, תכף אתם תראו עוד כמה, אבל אני רוצה להראות לכם בכל זאת. כמה דברים מפה, כי את הדברים האלה ספציפית, זה רעיונות שלי שעלו לאוויר ועשיתי, אז אני אתחיל מפה מלמטה. הוויז'ואל הוא סמיילי קורץ עם חדשקונים, זה קצת קשה לראות את זה, אבל יש לו חדשקונים. והשאלה, והקופי הוא, מה הטיפ שלך להתמודדות עם חדשקונים? אוקיי? עכשיו, הדבר הזה קיבל עשרות תגובות. עשרות תגובות. שבמקרה הזה זה קמדיס והם מוכרים פה מוצר שהוא טיפול בחדשקונים. אז האסוסיאציה לחדשקונים היא לא סתמית. אתם מבינים? יש פה את הלוגו של קמדיס בצד, והדבר הזה, כמובן, הטקסט עצמו שבא עם זה, היה עם קישור שהוביל לעמוד קמדיס, אבל המטרה פה הייתה תגובות. והעניין היה להביא כמה שיותר מגיבים, כדי שאחר כך אנחנו נצבע אותם, ולהם נוציא הודעה שמוכרת את המוצר. אז תשימו לב שאמרנו, אנחנו לא יכולים להראות את הצרכן, אני לא הולך להראות גבר או אישה, אני לא יכול להראות ילד או ילדה, אף אחד לא רוצה לראות מישהו עם חדשקונים, זה לא ויז'ואל שעושה נעים בעיניים, נכון? כי זה מראה את הבעיה. אז חשבנו על הדבר הזה והחלטנו לעשות את האימוג'י עם החדשקונים, והאימוג'י הזה הוא אמיני והוא משהו שקל להתחבר אליו והוא לא דוחה והוא לא משהו שקשה להגיב עליו. ותשימו לב שאגב, אני כתבתי את השאלה הזאת בפעם הראשונה, אז אני כתבתי מה הטיפים שלכם להתמודדות עם אקנה, וקיבלתי מקמדיס, שאגב הם היו שייכים לאלטמן בזמנו, קיבלתי מקמדיס תיקון לחדשקונים, והם אמרו, אנחנו אומרים חדשקונים, אנחנו קוראים לילד בשמו, כי ככה הקהל קורא לתופעה הזאת, אז אנחנו לא נגיד אקנה אם הוא לא יבין אותנו. וקיבלתי את זה, והנה המילה חדשקונים, עם האימוג'י עם החדשקונים. עכשיו פה אתם יכולים לראות פוסט של אלטמן, שאני אצא רגע מה... וזה היה חלק מקונספט, קונספט שלם של בעולם מושלם, שאלטמן רצו איתו תקופה מסוימת, שמנש משרד הפרסום שלהם עשה, ואני הייתי צריך לכתוב פוסטים
שמעבירים באותו קונספט מסרים של אלטמן. עכשיו, תשימו לב למה שאמרתי לכם לגבי איך הוויז'ואל והטקסט משלימים אחד את השני. בעולם מושלם היית יודעת לבד. מה היית יודעת לבד? בדיוק, נכון? עכשיו, זה נכון, וגם קיבלנו את זה בתשובות והיינו מוכנים לזה, שהסטריאוטיפיות של הוורוד והכחול לבן ובת זה כאילו בעיה, ועם זאת, אלה הסמלים שהעבירו את המסר בלי צורך בלהכביר במילים, וכולם הבינו את זה, ולכן היו רק שתי תגובות שאמרו את הדבר הזה, והן קיבלו את התייחסות שכל המגיבים האחרים, או יותר נכון המגיבות, קיבלו. וכמובן שהייתה פה שאלה, שלא קשורה לזה, אבל זה מה שהיה, זה מה שעצר. ואתם רואים שמדובר פה בקהל פסיכוגרפי, התועלת הרגשית שלו זה אני רוצה לדעת מראש, או הייתי שמח לדעת מראש, או אני לא רוצה לדעת מראש, או אל תספרו לי, כי זה עין רעה לדעת מראש, יש מיליון כאלה עם פסיכוגרפים בנושא הזה, וזה ספציפית היה תחת הקטגוריה של הריון ולידה. עכשיו, אתם מבינים שזה ויז'ואל שלא הייתם רואים אצל אף מתחרה, כי הקונספט בעולם מושלם הוביל אותנו למצוא את הסיטואציות שאף אחד לא מראה ככה. כן, יש מלא תוכן של איך תדעי אם זה בן או בת, אבל אף אחד לא מראה את זה ככה. וזה מה שחיפשנו, להיות שונים בקטגוריה, כדי למשוך את התשומת לב. עכשיו תראו רגע את זה, זה לקוח אחר שקוראים להם וואו פוטוס, ולוואו פוטוס, אחד המוצרים הכי נמכרים שלהם זה לוח שנה, שאתם יכולים לעצב בעצמכם עם תמונות שלכם, כאילו תמונות של המשפחה, ומן הסתם קהל יעד מרכזי נשים אימהות, אוקיי? כי מי עוד קונה לוחות שנה? והם התעקשו לייצר פוסטים על לוח השנה שלהם. כן, אבל מוסכניקים לא ישבו לעצב לעצמם לוח שנה, הם יזמינו את הלוח שנה של פלייבוי או אחד מה... הגופים המקסימים האלה שדואגים למוסכים. בכל מקרה, הטקסט שעלה על הוויז'ואל הוא טוב שנזכרתי, מדבר מתוך הצרכן בסיטואציה שמזכירה צורך בלוח שנה שיזכיר, ואז הטקסט פה אומר, סיכוי. לא ביומן, זה פשוט לא קורה. את יכולה לעצור פה. דיבור מבפנים. למה זה רלוונטי אליי עכשיו? החיים שלי תמיד חודש קדימה, זו קבוצה פסיכוגרפית. אוקיי? וכשהם רואים את היומן, ואת הטוב שנזכרתי, והחיים שלי הם... אתם מבינים איך הכל מתחבר והכל יושב על אותם אמונות, ואיך הוויז'ואל בעצם משלים. והתמונה הזאת, שהיא תמונת שאטרסטוק הכי בנאלית בעולם, ברגע שמחברים אותה לתוך הקונספט שקשור בלוח שנה ומשלבים אותה בתוך המוצר, זה הגיוני. וזה לא נראה כמו כל תמונה של אישה שנזכרה עכשיו. אוקיי? אז זו דוגמה. עכשיו, זה משהו שראית את זה בניוספיד, לא מעצבן. ואתם אפילו לא צריכים לדעת מה כתוב שם למעלה. אני רוצה שתראו את הוויז'ואל ואת הקופי עליו. אני זוכר שכשראיתי את זה אמרתי לעצמי, וואלה, מישהו פה יודע לעבוד. זה פרסומת למכון כושר. ואתם שמים לב מה הם עושים פה עם הקופי על הוויז'ואל? הוויז'ואל זה בן אדם שנראה כמו סוס. ומה הם אומרים? בוא נה איזה סוס נהיית. מה זה המשפט הזה? מה שיגידו לך. מה שיגידו לך אחרי שתתאמן בחדר כושר שלנו, ואתה רוצה לשמוע עוד לפני שהתחלת להתאמן.
כי זה מה שאתה מסתובב איתו, עם הרצון לשמוע את המשפט הזה, והנה הם אומרים לך אותו עוד לפני שנרשמת למכון. מושלם. מושלם. זה, תוך שנייה, קליק ומה, איך אני נהיה סוס. אצל קהל פסיכוגרפי מאוד מסוים. שהם לא סוסים כרגע, אבל בראש שלהם, הם יודע, הם, זה מה שהם רוצים לשמוע. והנה המכון לא עסוק בעצמו, הוא עסוק בצרכן, הצרכן במרכז, הצרכן מקבל את המחמאה, לא המכון, לא כמה המכון נהדר, לא כמה המכון נפלא, לא כמה המכון חדשני, לא כמה איזה מכשירים טובים יש לנו. בוא נה, אתה נהיה את הסוס. זהו. דן דיל. ככה משכנעים, ככה לא מוכרים. זה שכנוע. הלאה. טוב, וואי, אלה יהיו ממש קשים, נראה לי, אני אעלה לכם אותם בקבוצה, כי זה יהיה בלתי קרי פה בעלי. נכון? אין סיכוי. אוקיי, בסדר. שמתי את אותו אחד פעמיים גם, נהדר. הפשוטה. בבקשה הודיעו לי שיהיה קריטי לדעת מה ההבדל בין קרן פנסיה, קרן השתלמות, קרן גמל, ביטוח בריאות וביטוח חיים. עכשיו, אתם מכירים את העמוד של הפשוטה? מי ענה לה? מיטב, מיטב ביטוח. שומעת אז ככה. טרח. פרסומת בחינם. אלפי אנשים ראו את התשובה הזאת. Be the first follower של הבן אדם הנכון, שכרגע שאל משהו שהגחיך את כל התחום שלך, ונצל הזדמנות לצאת מלך. מבינים? אבל ככה עושים סושל. ככה עושים סושל. סושל לא מתקיים רק בתוך הבועה של העמוד שלכם. הוא גם לדעת מתי להוציא את העמוד החוצה ואיפה להוציא אותו החוצה, ואחרי מי לעקוב ומי יספק לך הזדמנות לעשות את מה שאתה רוצה. עכשיו אני אספר לכם רגע משהו על קמפיין גולדסטאר, שהייתי חלק ממנו, והסלוגן שלו היה הכי חלס עם האחי, אוקיי? הרעיון מאחורי הקמפיין הזה היה שגולדסטאר איתרו, או יותר נכון, הקופירייטר של מנץ' איתר את העובדה שאחי זאת מילה מאוד, מה שנקרא, מוזנית, ואנשים אומרים אותה לכל אחד, וכאילו, אחי תעביר את הפיצה, אחי תביא לי את השליחות, אחי, כאילו, כולם נהיים אחים שלך, וגולדסטאר באו ואמרו, תשמור את האחי לחברים האמיתיים שלך ותשתה איתם משהו. והקטע היה, זה שהסלוגן, או יותר נכון, המשפט המוביל, המסר המרכזי של הקמפיין היה, אחי, חלס עם האחי, תראו, שלוש מילים ששתיים מהם חוזרות ומעבירות את כל המסר. המטרה לא הייתה למכור גולדסטאר, המטרה הייתה לחבר רגשית את הקהל למותג, דיברנו על זה אפרופו סלוגן, מותג רגשי, כאילו שהוא הרגשית, ובאמת מה שקרה זה שהלכנו ועשינו את האסטרטגיית רשת, אז הלכנו וכתבנו פוסט בעמוד של נפתלי בנט. שבשיא תקופת האחי שלו. עכשיו, נפתלי בנט לא בחור טיפש. וכיוון שאנחנו כתבנו פוסט מטעם עמוד אחי חלס עם האחי שהוא, אגב לא עמוד גולדסטאר, הוא היה עמוד בנפרד, כתבנו על העמוד של נפתלי בנט, נפתלי בנט הבין שאם הוא יענה לנו על מה שכתבנו, אף אחד לא יראה את זה, כי ככה בנויים עמודי פייסבוק, הם לא נותנים חשיפה למי שכותב לך על העמוד. אז הוא צילם את ההודעה שלנו וענה לנו בפוסט. ומה שקרה זה שראש הממשלה עשה פרסומת לגולדסטאר בעמוד שלו. הוא ענה מאוד יפה. הוא ענה נכון וחכם והומור. והוא קיבל אלפי לייקים על הדבר הזה, וכולם הרוויחו. גולדסטאר הרוויח, נפתלי בנט הרוויח, והגולשים הרוויחו, כי היה על מה לדבר והיה פאן. אבל בחלומות הכי מופרעים שלנו לא ציפינו ש יעשה לנו פרסומת ראש הממשלה, או אני לא זוכר איזה שר הוא היה בדיוק באותה תקופה בקמפיין. לא, לא, הוא היה שר. שר החינוך, שר החינוך. כן, אבל את גולדסטאר, כמו שאת רואה, הוא מצא הזדמנות לנצל. כולם הרוויחו, אתם צודקים, הוא היה שר החינוך. אוקיי. זה איקאה זה מותג שאפשר לעשות עליו אוניברסיטה. באמת, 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 באמת. זה
כאילו כל שנה הם מוצאים את הדרך, אפרופו הדבר הראשון שהיה כתוב לכם בשקף הראשון, שכתבתי לכם איך לעשות את שהתוכן שלנו יהיה שונה מאחרים. איקאה, כל שנה כשהם מוצאים את הקטלוג שלהם, כל שנה, הם הופכים את העולם ברמה כזאת שמשרד הפרסום בכל העולם תופסים את הראש ואומרים איך לא חושבנו על זה, מה, איך כי חושבים על הדברים הגיוניים האלה, איך אנחנו עושים מהר משהו דומה עד שהם עושים משהו דומה, איקאה כבר בדבר החדש הבא, משאירה להם אבק. אוקיי? אבל זה באמת מותג שבא לעבוד ברצינות, ומה שאתם רואים פה זה איקאה לקחה משפטים. אתם מצפים שיהיו פה שמות של מוצרים, נכון? אבל מה כתוב פה באמת? She doesn't want to cuddle. היא לא רוצה להתקרבל. My partner snores. על הספה הנפתחת. My partner annoys me. להפרדה בין ספסלים. My friend only takes, talks about himself. וזאת מראה, כאילו טואלט. זאת אומרת, התועלת הרגשית זה השם של המוצר. אתם מבינים שאנשים לא משלמים $10, $11 על She doesn't want to cuddle? וזה הפך להיות ויראלי בשניות, וככה זה עלה באתר שלהם. ככה הקטלוג עלה באתר שלהם. עכשיו, כשאני מדבר איתכם על תועלת רגשית ותובנות קהל מטרה פסיכוגרפי, אני מדבר בדיוק על זה. How to stay married. מחוות. כלב. מה כלב? My dad is allergic to furry animals. עכשיו, אתם מבינים? אתם צוחקים? והרגע שזה נשאר איתכם והוא גורם אימפולסיבי להקליק ולקנות. וזה אתר מחירה. אבל מישהו היה חכם ולקח את כל מה שאנחנו יודעים פה ולמדנו לגבי המתודה הזאת של שכנוע וקהל פסיכוגרפי ודברים שאנשים כבר מאמינים בהם ותובנות צרכניות ושינה את החוקים, העיז להיראות אחרת לגמרי מכל המחרים שפה היה כתוב a doll of a day, כאילו of a puppy, אוקיי? a puppy doll, ופה היה כתוב frying pan ואת התכונות הטכניות שלה. למי אכפת? אתם מבינים? כאילו, יהיו קהלים שיהיה אכפת להם, אבל הם יגלו את זה אחר כך כשהם ינחצו פנימה והם יחפשו יותר פרטים. מה ימשוך אותם פנימה למחוות הזה, בניגוד למיליון החלטות אחרות שמחפשות כרגע את תשומת הלב שלהם, ולמה הם יקנו דווקא את זאת? כי זה סטייטמנט. זה הצהרה אישית. How to stay married. ואין בן אדם שלא יחייך כשהוא קונה את המחוות הזאת. גם אם הוא יודע וגם אם הוא לא יודע לבשל. אוקיי? אז רציתי להראות לכם איך באמת המתודה הזאת באה לידי ביטוי, וכשאתה נועז וכשאתה מעיז להיות אחרת, כי אם עכשיו מנהל השיווק של איקאה הייתה היה בא לקופירייטר או קופירייטרית שלהם והיה אומר להם, מה פתאום, אני תסתכל על כל האתרים של המתחרים, אף אחד לא עושה דבר כזה, כולם כותבים את השם של המוצר, איך ימצאו אותנו בגוגל? מה אמר להם הקופירייטר? חמודים, המשפטים האלה לא נכתבו סתם. אתם יודעים מי ניסח את המשפטים האלה? גוגל. אתם יודעים איך הוא ניסח אותם? הוא חיפש מה אנשים מחפשים בגוגל, את החיפושים הכי נפוצים אמוציונלית. ואז הוא לקח את החיפושים כמו שאנשים מחפשים אותם בגוגל, כי ככה אנשים מחפשים. והוא הצמיד אותם למוצר הנכון. אבל התעוזה של להגיד, אנחנו עכשיו לא כותבים את השם של המוצר, אנחנו כותבים עכשיו את התיאור של משהו אחר שהוא רגשי פה. ומחיר. אתם מבינים? זה. על זה אני מדבר. אז עכשיו בואו נדבר קצת על... שאלה מצוינת, אני לא יודע, אני לא תחזק, כי לא בדקתי. אבל אני מעריך שלא. מה שכן, בואו נדבר על זה שנייה, כי זוכרים שדיברנו על המושג הזה, אדפטציה. האתר הישראלי לא יכול לעלות עם אותו קופי מתורגם פשוט לעברית. כי בשביל לעשות את הקמפיין הזה נכון בישראל, צריך ללכת לאיך אנשים בישראל מחפשים את הרגשות שהם רצו להגיע אליהם, ואז להתאים את החיפושים של ישראל למוצרים. ולא לעשות תרגום אחד לאחד מהאנגלית לעברית, כי זה לא בהכרח איך שאנשים פה מחפשים.
אז זה משהו שצריך להבין. צריך להבין את המכניקה של הקמפיין כדי לתרגם נכון, או יותר נכון, לגייר, אנחנו קוראים לזה, להעביר לישראל. אוקיי, אז בואו נדבר קצת על כתיבה מפעילה. הרבה מהדברים האלה כבר דיברנו עליהם, אבל אני מחזיר לכם את זה עכשיו שוב. הרשימה הזאת מופיעה פה במצגת בערך 3 פעמים, אבל כל פעם היא מוצגת מאספקט שונה של השולחן, אוקיי? והרצון שלי, השאיפה שלי בסופו של דבר, זה שאתם תלמדו להסתכל 360 על כל תוכן ולדעת לזהות מתי זה תשומת לב מושך ועוצר, ומתי זה משכנע, ומתי זה מניע לפעולה, ומתי איך זה מכיוון הצרכן, ואיך זה מכיוון המפרסם, ואיך זה מכיוון הקופירייטר, והאסטרטג, והמדיה, והכל, הכל צריך לשבת לכם ביחד בראש. חברו את המסר שלכם לערכי הליבה של קהל היד, והציגו אותו בדרך שאינה מאפשרת חוסר תגובה. מה זה אומר להציג אותו בדרך שאינה מאפשרת חוסר תגובה? איך? מה גורם לכם להיות במצב שאתם לא יכולים לענות עכשיו? שוב, השאלה היא אליכם כבני אדם. כעס, יופי. אבל אני רוצה שנזהה אותם, אלינו, כי יש הרבה תחושות לאנשים ולא כולן גורמות לנו להגיב. אוקיי. יופי, כעס, תסכול והזדהות הם 3 מניעים חזקים מאוד לתגובה, אבל הזדהות היא לא בהכרח המניע לאי יכולת לא להגיב. השאלה היא איזה סוג של הזדהות אנחנו לא יכולים להתאפק מלהגיב. מה? זה נורא תלוי איזה סוג של קהל אנחנו. יכול להיות שאנחנו קהל שצריך להרגיש את האישור שהוא כמו כולם, ואז אנחנו לא נוכל לא להגיב כי אנחנו חייבים את האישור של כולם שאנחנו כמו כולם. ויכול להיות שאנחנו בדיוק הצד השני של המשוואה הזאת, ואנחנו הקהל הזה שתמיד חייב להיות אחר מכולם, ואז אנחנו לא יכולים לא להגיב כי אנחנו מקבלים פה הזדמנות להיות אחרים מכולם. עכשיו אני יכול להגיד לכם מהניסיון שלי של הרבה שנים בפלטפורמות חברתיות, שאני יוצר תוכן, אני יכול לראות משהו שהוא ממש תופעה שחוזרת על עצמה. אני אכתוב איזשהו פוסט, שמן הסתם הוא פוסט מאוד משכנע רגשית, ואז יהיו הרבה, אני מסכים, אני מסכים, אני מסכימה, כל מילה, כל מילה, כל מילה, ואחרי משהו כמו 20-25 תגובות, תופיע התגובה הראשונה של אני לגמרי לא מסכים איתך. ואלה יהיו 3-4 תגובות בדיון שלהם של אנשים שמסכימים איתי, וזה בדרך כלל יהיו אנשים שמגיעים, וכשהם רואים שכולם מסכימים עם כותב הפוסט, אז הם לא יכולים להתאפק, להגיב, כי הם מבינים שיש להם הזדמנות להיות פה יותר חכמים מכולם. עכשיו, אני לא נגד זה, אנשים כאלה עובדים בשבילי, אתם מבינים, בתור כותב הפוסט, הם יוצרים לי חשיפה, והם נותנים לי הזדמנות לפתח את התוכן, והם נותנים לי הזדמנות לעוד דיון. והאמת היא שכשמישהו כותב לי, אני מסכים איתך, אין לי הרבה מה להגיד חוץ מתודה. אבל כשמישהו אומר לי, אני לא מסכים איתך, ואני יכול עכשיו לשאול אותו, אוקיי, תפרט למה, על מה אתה לא מסכים, ומה אתה חושב על זה, ועוד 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 ועוד, וכל הדבר הזה מגדיל את הפוסט להרבה יותר אנשים. אז חברו את המסר שלכם, להציג אותו בצורה שלא מאפשרת חוסר תגובה, זה ידרוש מכם להתאמץ, כי אתם תצטרכו להבין מהו האקסטרים שבו הקהל שלכם לא יכול להתאפק עכשיו בנושא הזה. אוקיי? לצורך העניין, אם אני אימא ואני עכשיו חייבת להגיב, כי אני חייבת להציל את כל האימהות האחרות שלא יודעות מהטעות האיומה ונוראה שהיא מוכרחות לעשות. ותראי כמה אימהות טעו פה, אני חייבת לתקן אותן. אתם מבינים? זה, אני סתם לקחתי אימהות כדוגמה, כי זה קל, אבל זה כמובן יעבוד עם כל קהל. הקפידו לעלות אייטמים שמזמינים את הגולשים להתבטא ונותנים להם סיבה לעשות את זה. עכשיו תשמעו משהו, וזה משהו שמעט מאוד עמודים עושים. הם מעט מאוד משתמשים בהזדמנות לשאול שאלה בלי להעביר מסרים של עצמם. וזה משהו שבתור אנשים פרטיים, במיוחד אנשים שיש להם, שהם עסק של בן אדם אחד, והפרופיל שלהם בפייסבוק הוא חלון הראווה העסקי שלהם. לשאול שאלה שעוסקת בתחום שלך, בלי לקחת עמדה,
ואז לתת לאנשים להתחיל להביע את דעתם, מנחס לך את התחום. אתה לא אמרת מה אתה חושב. אם אני עכשיו רוצה להציג את עצמי בתור מומחה לספורט, אני יכול לכתוב, או קשור לספורט איכשהו, אז אני אגיד עכשיו לחברים שלי, אני שוקל להתחיל לעקוב אחרי קבוצת ספורט בכדורגל או בכדורסל, אחרי איזה קבוצה אתם ממליצים לי לעקוב אחרי? למי כדאי לי להיות אוהד? מי השנה הולכת להתפוצץ שווה לי? איזה קבוצה במשך שנים שווה לעקוב אחרי כעוקב? עכשיו, מה קורה על הפוסט שלי? כל אחד מהרקב הוא יודע ש... זה משנה מי אני? זה משנה מה אני יודע על ספורט? זה משנה איזה קבוצה אני אבחר בסוף? או שאני לא אבחר אחת? אבל עכשיו, הרמות של אנשים עסוקים בלהילחם אחד בשני על לשכנע אותי איזה קבוצה הכי טובה. וההזדמנות לייצג את עצמם ולייצג את עצמם בתור אוהדים, שרופים, שמבינים למה, שיודעים למה, ו... כל מה שאני צריך זה שניים שיגיבו משתי קבוצות שונות, וכל השאר יעשה את העבודה שלו. חנוך דאון, בצורה... נכון, הרבה אנשי תקשורת יודעים לעשות את התרגיל הזה, מה שנקרא. והתרגיל הזה עובד כל פעם מחדש. חברים יקרים, אייפון או אנדרואיד? בהצלחה. מבינים? לא אמרתי דעתי. כן, זה יעבוד תמיד. יעבוד תמיד. עכשיו, אתם יכולים לראות... זה גם כן טרנד לאחרונה. אנשים שמעלים את ה... הנה ארבע הקריכות האחרונות לספר שלי, תגידו באיזה לבחור. זה משנה במה הם בחרו? לא. הם יודעים שיש ספר, הם יודעים שיש קריכה, הם בחרו את הקריכה, והקריכות בכל מקרה בהבדלים מאוד מאוד קטנים אחד מהשני, וגם אם לא, זה לא משנה. התעסקתם כרגע בלהראות, להגיד את דעתכם. לא, הכחול יותר יפה מהטורקיז, הטורקיז יותר סגל... לא משנה. כשיצא הספר, כל מי שיגיד. בדיוק. בסוף עולה הספר עם עטיפה אחרת לגמרי, כן? ואם מי שכתב את הפוסט של הספר עולה עם העטיפה שהיא לא קשורה בכלל לפוסט, בזכותכם החלפתי עטיפה. עכשיו, מה קרה ברגע שאמרתי בזכותכם? מה עשיתי? מה יצרתי? ורלוונטיות ותועלת רגשית. אתם שמים לב איך במילה אחת, בזכותכם, כבר יש יותר סיכוי לעצור אנשים מאשר אני. אוקיי? הנה נעשה. מה? מה? כן, אבל מהר, כי יש לנו עוד 10 דקות, כן. רסט מקבוצת זאפ, אתר מסעדות. מה הפלפליה הכי רבה, נסגור את זה. הפלפליה הכי טובה. כן. וואו, ואז עשינו מפה, כאילו... אה, יפה. של גוגל שאפשר להגיע. מעולה. חבר'ה, אני ממשיך. אתם, אני מרגיש שאני מפסיד. תשתפו את כל הכיתה. בדיוק ראיתי שיהיה תחוצות יפה. אה, אוקיי. שמי הוציא? אפל טיבי. אני לא... מסי, התחיל לשחק ב... כדורגל, אני לא הקהל הפסיכוגרפי. אוקיי, אז קהל פסיכוגרפי מאוד מדויק. יפה מאוד. ואגב, סימבוליקה שלא תעבור אותו דבר לקהל אחר שיחמיץ לגמרי את הגוט הזה, נכון? זאת אומרת, אני רוצה שאתם תשימו לב שהחברות... גם ספציפי לאמריקאים. ואני אומר... משתמשים בזה גם בהרבה מונחים שהם לא רק בכדורגל ומסי. ואני רוצה שכשאתם נתקלים בנקודה הזאת שבה הלקוח אומר לכם, רגע, אבל אני רוצה לדבר עם כולם, למה אני חייב לבחור קבוצה פסיכוגרפית אחת? זה נשמע להם מעט אנשים. אז אתם מראים להם איך בכל העולם המותגים מספר אחד עושים את זה. כאילו, אם נייקי עושה את זה, אם קוקה קולה עושה את זה, אם אפל עושה את זה, אז אתה חושב שאתה תמציא את הגלגל ואתה יכול לדבר עם כולם? הם כולם הבינו שהם לא יכולים לשפוך מיליארדים על לדבר עם כולם, הם משקיעים המון כסף בשביל לדבר עם כל סגמנט וסגמנט באוכלוסייה. אוקיי? אז תזכרו שזה נתון מאוד, כאילו, זה נקודה מאוד חזקה להמחיש את העמדה שלכם כשאתם צריכים להסביר ללקוח.
להזמין את הגולשים להתבטא, כמו שאמרתי לכם, זה לא להפעיל אותם, זה לגרום להם להאמין שיש סיבה לתגובה שלהם. זאת אומרת, לצורך העניין, יש טכניקה שאני קורא לה מחמאה בהתניה, אוקיי? זה סוג של מה שראינו מקודם עם הסוס, איזה סוס נהיית, רק ששמה, מה ההתניה? אוקיי? זאת אומרת, אם אתה תתאמן, אתה אצלנו, אז יגידו עליך שאתה איזה סוס נהיית, אבל אתה לא יכול לקבל את המחמאה הזאת as is, אם לא תעשה משהו. עכשיו, תראו איך זה בא לידי ביטוי בפוסטים, בהנאות לפעולה, וסתם אני אתן לכם דוגמה, אתם לא צריכים להתאפס לניסוח שלי כמו שהוא, אלא לעשות עליו כל מיני וריאציות. המומחים מביניכם בוודאי מכירים מתכון עם רכיב שאני לא חשבתי עליו בנושא כזה וכזה. מה עשיתי? הרמת עכשיו ל... למי? מי הקהל הפסיכוגרפי שהפעלתי כרגע שלא יכול להתאפק מלהגיב עכשיו? מי שרוצה את המחמאה מומחה צריך להגיב פה עכשיו עם משהו שיצדיק את המחמאה. וזהו. וזאת פסיכולוגיה התנהגותית. אוקיי? עכשיו, התל אביבים האמיתיים ידעו לזהות מה רואים מוזר בתמונה. אוקיי? אתם מבינים את המחמאה בהתניה? אבל תשימו לב שאתם, ההתניה היא שתגיבו, תקנו, תעשו משהו שהוא יניע למטרה שאני רוצה להשיג. אפשר להכתפוך גם לקהל שלא רוצה להגיד את עצמו כתל אביבי, למרות שהוא חי את תל אביב, ואז כזה הקיבוצניקים שאתם עושים בתל אביב ידעו לזהות את ה... או, רק קיבוצניקים לשעבר יזהו את זה. מצוין. עכשיו, אתם מבינים שהמכניקה הזאת של מחמאה בהתניה היא עובדת מדהים בסוף שלה. ובמיוחד בהנאות לפעולה. כי אם אתם תצליחו למצוא את המחמאה הנכונה לקהל הפסיכוגרפי שבחרתם, ותשימו לב, כמה הקהל הפסיכוגרפי הזה חשוב? כי אנחנו יודעים במה הוא מאמין, אנחנו יודע מה מפתיע אותו, אנחנו יודע מה הוא רוצה להרגיש לגבי עצמו, מה יחמיא לו באמת, מה יגרום לו קרינג' אם נדבר איתו בצורה מסוימת, אם נגזים, אוקיי? זה לא עובד עם הגזמות, זוכרים שדיברנו על הגזמות? אז בדיוק הקהל הפסיכוגרפי הוא ששומר אתכם עם צ'ק, עם צ'ק, כדי להגיד משפטים שהקהל באמת יגיד לעצמו בראש, כי איזה סוס נהיית? זה משפט אמיתי שהקהל רוצה לשמוע, כי הוא אומר אותו לאחרים. הוא אמר אותו עכשיו לחבר שלו, בקנאה הרבה. הם עשו את זה כ... מודע? הם עשו את זה כללי על חיות, כי אפשר לעשות את זה... אני ראיתי רק את המודעה הזאת. אני לא רוצה לזה קונספטים של קרנפים, של... אתה רואה? ועכשיו אתה, בעזרת הכלי הזה של הקונספט, הבנת איך אפשר לייצר אינסוף קריאטיב מהקונספט הזה. כי עכשיו דיברתי על סוסים, אחר אני אדבר על קרנפים, ומחר אני אדבר על ציפורים. אבל מה שזה לא יהיה שאני אדבר עליו, זה תמיד יהיה משפט שהקהל ירצה להגיד לעצמו. נכון? זה הקונספט. בהקשר של תוצאות מאימון. רואה? יופי. ממש משמח אותי לשמוע הערה כזאת. יישארו מעורבים בדיון. סליחה. גם אם אתם משתפים בתוכן חיצוני, זאת אומרת, קישורים וסרטונים, תנו הקדמה שמיועדת תמיד לגולשים שעוקבים אחריכם. זאת אומרת, אם עכשיו שיתפתי תוכן ממישהו אחר, אז אני רוצה לתת לאנשים סיבה לראות אותו אצלי. אני חייב לתת איזושהי תוספת שתצדיק את זה שאנשים עכשיו רואים את הפוסט של אלינור ששיתפתי. אבל הם יכולים לראות אותו בהרבה שיתופים, כי לי ולאלינור יש 125 חברים משותפים. סתם, אני ממציא. בסדר? וכרגע מתוכם 20 שיתפו את הפוסט. למה שהם יקראו את השיתוף שלי? כי אני נתתי להם סיבה, נתתי איזושהי פרספקטיבה על מה שאלינור כתבה, שאתם לא תמצאו בשום שיתוף אחר. כנה לגבי, אם אתם עכשיו הולכים ומביאים לעמוד שלכם מאמר ממגזין בינלאומי, שנורא מתאים לתוכן של הלקוח שלכם, אז את המאמר הזה אפשר לקרוא במגזין. אבל למה שנקרא אותו אתכם? כי יש פה תוספת של איש מקצוע מטעם הלקוח שמעביר ביקורת על המאמר, או מוסיף אנקדוטות שלדעתו חסר, או מסביר דברים שלדעתו לא מספיק ברורים במאמר. אבל הדברים האלה חייבים להיות
אם אני כבר מביא תוכן מוכן ממקום אחר, אני חייב להצדיק את זה שתצריכו אותו כאן. אוקיי? אכתיב אותו רמת הדיון בתגובות שלכם, זה מה שדיברנו עליו, להגיב למגיבים. אם מישהו לא מגיב לכם כמו שאתם רוצים, לכוון בעזרת זה שאתם מדברים בעצם עם שאר המגיבים דרכו. זה מדהים כמה זה עובד, אתם לא תאמינו. עד אם חכו, אל תצנזרו תגובות שאינן לאורחכם. כוכבית. בהחלט תעשו את זה עם מישהו הוא בוט קבוע שמתנכל. אנשים שיש להם מראש כוונות זדוניות וכל מה שהם עושים זה רק ניסיון לחבל ולהזיק. מתחרים שמתיישבים לכם על המודעות ומתחילים מה שנקרא לקטוש אתכם מול הלקוחות בלי להזדהות כמתחרים. יש סיבות היום לחסום ויש סיבות היום למחוק. אבל תבדקו. מה זה אומר תבדקו? תיכנסו לפרופיל של המגיב הלא נעים. תסתכלו מה יש לו בפרופיל. האם הפרופיל שלו פתוח? האם הפרופיל שלו סגור? האם זה פרופיל חדש שנולד אתמול או פרופיל שקיים כבר כמה שנים? יש בו תמונות? אין בו תמונות? זה בן אדם אמיתי? זה לא בן אדם אמיתי? כתוב שהוא עובד אצל המתחרים או לא כתוב בכלל שום דבר? אתם מבינים? לפני שחוסמים, כי אמרנו, נורא קשה להחזיר מחסימה. אז לפני שחוסמים, עושים בדיקה. ואני חייב להגיד לכם, 4 שנים ניהלתי את העמוד של אלטמן, שנה ראשונה, וזו הייתה ההבטחה שלי להם, רק ניקיתי פייקים מהעמוד. וזה היה לעבור תגובה, תגובה. ובפוסטים של הפעלות, של הגרלות, של כל מיני פעילויות של נצלנים מתיישבים עליהם. אוקיי? יש נצלנים מקצועיים בפייסבוק, הם ממש מחכים שיתנו בחינם. ופשוט אחד אחד, חסמתי, חסמתי, ניקיתי, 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 ווידיתי אישית שאף אחד מהם לא יקבל שום דבר. ואז מה קרה? הם התחילו לכתוב לי בהודעות הפרטיות, והם מתחילים לאיים, שהם יעשו שיימינג ברשת, ומתמודדים עם זה. כולם מתמודדים עם זה. כל מי שנהיה למון גדול וניסה לתת משהו בחינם, או לתת איזה מבצע, או אפילו בלי, מקבל את ההודעות האלה שמתחילות בסיפור קורע לב ונגמרות בכללות צרכות מצד האלה שסרבו להם לתת להם בחינם. אל תתרגשו. הציבו גבולות ביטוי ברורי. זה נכון שאני נגד למחוק תגובות, במיוחד של לקוחות אמיתיים שהם מתוסכלים וזה, אבל זה לא אומר שאתם לא יכולים לדרוש את אופי ההתנהגות שאתם מוכנים אליו בתגובות של התוכן שאתם מפרסמים. מותר לכם להגיד, כאן לא מקללים. מותר לכם להגיד, כאן לא תהיה גזענות, כאן לא יהיה אלימות, כאן לא יהיה זה. מותר לכם להגיד. והגולשים האחרים יעריכו את זה אם אתם תיתנו את הנימוק. עכשיו, אם מישהו מגיב בצורה לא יפה ולא לפי החוקים והמוסר שלכם, אני תכף מסיים, בסדר? לפי החוקים והמוסר שלכם, תכתבו עוד פעם את התגובה, פעם ראשונה תגובה, אנחנו לא מוכנים להתבטאויות כאלה, נשמח לשמוע ממך בכל הזדמנות, כל עוד אתה עומד בתנאים הבאים. אני מבטיח לכם, אתם כגולשים הייתם מעריכים את זה, אם הייתם רואים עמוד שמגיב בצורה כזאת, לא לפחד. עכשיו, עוד דרך, אם התגובה ממש, ממש, ממש יוצאת דופן ואלימה באופן מיוחד, לעשות צילום מסך, למחוק את התגובה, לפנות לבן אדם בהודעה פרטית עם הצילום מסך והודעה שאומרת שלום, אני מנהלת עמוד כך וכך, לצערנו נאלצנו למחוק את התגובה שלך מצורף צילום מסך, חשוב לנו להגיד שאנחנו לא סותמים פיות ונשמח לשמוע ממך גם תגובות נוספות בתנאי שתעמוד בתנאים 1, 2, 3. לא לפחד. לא לפחד. לנהל. בסדר? טוב, אני חושב שזהו, ואני גם לא נותן לכם שיעורי בית, אבל אני כן מציע שתעברו על המצגת הזאת, כי יש בה עוד כמה שקפים שכדאי לעבור עליהם מה שנקרא בנפרד. ואני נותן לכם את הברק הזה משיעורי בית כדי ש... תשלימו תרגילים שלא עשיתם משיעורים קודמים, בסדר? תנצלו את זה. זהו, נתראה שבוע הבא, תודה.